נכון. דבר, אוקיי, יש שלושה דברים לפני שאנחנו באמת, לפני שאנחנו עושים on pause ומגלגלים יוזמה. דבר ראשון, מה קרה בפעם הקודמת? לא יואל, לא TPK. בפעם הקודמת לא היה TPK, בפעם הקודמת ירדנו למטה אחרי ביצוע מספר עבודות אדמיניסטרציה למעלה ומצאנו פתרון ששיר יכולה לישון בו על ידי קידוש הבור למורדין על ידי רגנה. עכשיו שיר יכולה לנוח ולישון. עכשיו יש לנו בור קדוש. יש לנו חור קדוש. הגענו לקומה חדשה במבוך והתהלכנו בה ואפילו עשינו עסקה עם איזה משהו אלמנטל בוץ כזה קטן או גדול, לא זוכר בדיוק כמה גדול, נראה לי היה גדול. הוא היה קטן, הוא היה... הוא היה בכלל גודל של כלב גדול? קטן, כן, קטן, ואחרי שאמרנו לו אנחנו נשאיר אותך מחר כי רק אז אנחנו יכולים, אלא אם כן אתה רוצה שיהיה לנו מלא כסף שנקנה מגילה ונשחרר אותך היום אז הוא הסכים כי הבנו שהוא תקוע באיזה גיש או איך שלא קוראים ללחש, זה גיש? גש גז? גיש הוא בגש זה בגש זה כמו גש, רק תזיז את השין קצת יותר במעלה הפה שלך הוא תקוע בקיש, אז בגדול והמשכנו לטייל שם, עד שנתקלנו במשהו, ואני לא זוכר במה בבור הזה מצאתם בור נכון, ואז אתה זרקת אבן. נכון, ובבור שיר זרקה אבן עם לייט לבפנים. זהו, מצאתם בור שאני אפתח אותו מחדש. הוא בור פתוח, הוא לכל רוחב המעבר. הוא... התקרה פה בגלל שהמעבר צר היא רק 20 פיט, הבור בעומק של 15. כששיר הסתכלה למטה היא ראתה שהמשטח התחתון, הרצפה שלו, לא אחידה, אלא מבעבעת וזזה. אז היא זרקה פנימה אבן עם לייט והדבר הזה פשוט עיכל את האבן ואנחנו נמתין רגע לפני הסצנה לפני הביט הבא מתי רגנר סיים את מה שהוא עשה עם סם? אתה צריך לפרט, הוא עשה איתו הרבה דברים, רן הדבר האחרון שחר, בלי לרדת לדברים מגונים This is a safer work channel אני רוצה קודם כל לציין שאתה זה שלוקח את זה למקומות כאלה, אתה צריך לחשוב מה זה אומר עליך. זה אומר שאני מכיר אותך כבר מספיק טוב. אוקיי, דבר שני, דבר שני, האמת אני לא בטוח. אני מניח שאתה מדבר על הבדיקה שעשיתי כדי ללמוד אותו, נכון? כן. אז עשיתי זה כל היום עד שהתעוררנו בבוקר, אז בלילה הקודם. אז בלילה הקודם. כן, אני תמיד עושה את זה עד הלילה, ואז בבוקר מתעוררים ועושים דברים. אלא אם כן במקרה, יש לנו רווח רגע, היום. רגע, לא, עשית... נו. עשית איזשהו ריטואל של המון זמן, של 24 שעות. נכון, נכון, עשיתי ריטואל של 24 שעות, ואז... מה הוא היה? זה היה הריטואל? כן. זה היה הלו, שקידשתי את הבור. זה לא ריטואל, זה... זה לא ריטואל, זה קסם. אוקיי, נכון, לקחת את הבור לשם ועשית הלו שם, אוקיי. כן, לקחתי את הבור למקדש של מורדין, ואז הזמן התלה של הקסם הזה, זה 24 שעות, שבו עשיתי את זה בעצם. ואז אני חושב באמת, אחרי שנחת ביום למחרת, כשאנשים בזבזו את הזמן, אז עשית את זה. כן, בדיוק, ואז התעוררנו ביום חדש. אז אנחנו עושים פלשבק, דרך אגב זה לא בדיוק היה, זה אני חושב שזה היה אפילו באותו היום כמו עכשיו, כי עכשיו אנחנו בערב, אתם נחתם בבוקר ויצאתם למבוך. אז לא היה לך את ההזדמנות to ponder your achievement עד עכשיו, אבל כשחשבת על זה על הדרך, ואולי אפילו זה קורה שנייה לפני ששיר מומטרת בכוכבים, שבאמת הבנת שאולי אין לך את הסכמה המדויקת של בדיוק איך לבנות את סם, אבל אתה יודע
איך להשיג את כל הרכיבים הבסיסיים, איך הכל צריך פחות או יותר להתחבר ביחד, לבנות גוף מתכת זה משהו שעם מספיק ניסיון ותהיה אתה תוכל לעשות, ו... או עזרה של אלוהית. ועכשיו זה בעיקר עניין של חומרים וזמן, אם אתה רוצה לבנות כזה. אוו, מגניב. Your task, your goal is completed, ואמרנו רגנר הוא עכשיו דרגה 12, נכון? אז במנוחה הבאה אתה עולה לדרגה 13. חברים, אני מרגיש עייף, בואו נעצור את הקרב. אתה לא יכול, הרגע עשינו מנוחה ארוכה. נכון. אתה כזה רגע, עכשיו אני יודע איך להטיל את הקסם רמה 7 שרציתי. ו... זה למה ערן אמר לך פעם, לפני שני נפגשים, בתחילת המפגש הבא להזכיר. ואתה כנראה יכול... זהו, הסיבה, חשבתי זה קצת, למה באמת סאם לא פשוט אמר לך איך עושים את זה, הסיבה היא, אם לא אמרתי זה, אז אני אתקן את זה. הוא בעצמו לא יודע. זהו, שהגוף היה כמעט כולו מוכן על ידי טרובריאנד, הוא פשוט עשה את השפצורים האחרונים and downloaded. הוא היה צריך ללמוד את זה בדיוק כמוך. אז ביחד הם כנראה יכולים די בקלות, גם עניין של זמן פשוט, ליצור את החוברת הוראות, לתת זה לשבת מלרקין, והם they can start pumping out automatons. נייס. אוקיי. מעולה. אז נצטרך להכין קסם סנדינג. זה לא יעבור בסנדינג. לא, להגיד להם מה להכין. סנדינג, לא... כן, סנדינג. אני צריך XYZ 593 דוגמאות מהסגנון הזה. מתכות, זה כזה, כמה אני יכול לשלוח? 25 בייטים. מה הגודל של הדבר הזה? 300 פטאבייט. לא, לא, הוא יותר... ייקח רגע. הוא יותר אומר, אני צריך פרופיל AC מאדמנטייט וכל רשימה של מה שצריך כדי ליצור דוגמה ודגמים ללימוד, אבי טיפוס. זה לא פשוט רשימה של רכיבים, נגיד סגסוגת, פלדה, 20 טון, אתה יודע, אבני ג'ם, אבני חן מסוג ברקת. המנוע הארקני כנראה ייקח קצת יותר עבודה, כי זה לא פשוט לקחת סתום חומרים שמהם עושים חרבות ושריונות ופשוט ליצור מהם משהו אחר, אבל it's doable. אוקיי, okay, מגניב. האמת, גם זה לא כל כך בעיה, יש לנו עכשיו פורטל מהיר אליהם. כן. Okay. אלון, תזכיר לי מה היה הקטע עם הטונינג פורקס. זהו, רציתי להגיד לך. אנחנו רצינו ליצור טונינג פורק לשאדופל. כן. וגלגלתי 27 בארקנה כדי, אז איך, כדי להבין איך בעצם אפשר ליצור טונינג פורק okay. לשאדופל. הבעיה עם טונינג פורקס... זה שלפחות כאן, איך שאני מתייחס להם, זה ש... סליחה, אני צריך לקחת כדור ערב, וחשוב שאני לא אשכח. בהצלחה. הבעיה עם טונינג פורקס ופליינר טראבל זה ש... it's kind of a chicken and egg problem. זה... אתה צריך את הטונינג פורק כדי להגיע לפליין שלו אתה רוצה להגיע, אבל אתה לא יכול ליצור את טונינג פורק, אלא אם כן אתה מתאים את, אתה נמצא באותו מישור ומכוון את זה לפיו. ולכן יש מעט מאוד מהם, הם מאוד נדירים, הם מאוד יקרים, כי הדרך היחידה ליצור אחד זה או איכשהו ליפול בטעות למישור שאתה רוצה להגיע אליו ואז ליצור את הטונינג פורק שם, או שמישהו שכבר יש לו אחד כזה ייקח אותך לשם ואז תעשה את זה. אתה אומר שיש לי פה פוטנציאל להרבה רווח אם אבורוס פתאום יתחיל ליצור טיונינג פורק. אלון, כל מה שאתה צריך זה ליצור טיונינג פורק למטריאל פליין או שנקנה פה ואז נשים לך בנישמנט ואתה יוצר אחר שם בשדופן. כן, אפשר לשלוח את סאבורוס לשם ואז הוא פשוט ייצור, ואז נחזיר אותו, ובום! רווח! רגע, שאדר קאי נחשבים אאוטסיידרס? שאדר קאי, כן. שאדר קאי, כן. אפשר לתת לו נייטיב לשם, נייטיב לשדופל. בדיוק, אפשר לתת לו שאדר... כן, אבל כל מה שאתה צריך זה, לפני שאתה לך לבנישמנט, זה להכין טיונינג פורק למטריאל פליין. כן, ואז... בדיוק. ואז הוא יכול לחזור לבד אם הוא רוצה, או... כן, הוא חוזר למחרת. אני פשוט אני אחזיר את אבורוס השני. יש לך דרך להחזיר אותו? אני אלך לשם.
אנחנו צריכים ללכת לשם. אני אעשה לי פאנישמנט ואני אעשה לפה. נעשה לך פאנישמנט, אתה לא צריך את עצמך. הבעיה היא שאתה צריך... I will punish myself! עדיף לעשות לך בנישמנט ושאתה תיצור את זה ותחזור. אי אפשר לעשות לעצמך בנישמנט. אפשר, אפשר. לא, כי אתה הופך להיות unconscious. לא, אבל זה לא שובר ריכוז. אם אתה עושה בנישמנט לעצמך, אז זה immediate, אם אתה לא בפליי שלך. לא, זהו, כתוב על בנישמנט שאם אתה עובר למישור הנייטיב שלך, אז אתה לא... אם לא דקה, זה פשוט... זה פשוט instantaneous אם אתה מחזיר יצור למישור ממנו הגיע. לא, אבל הוא יהיה במישור שלו, אבל הוא עדיין צריך להיות דקה. לא, להיות דקה. לא, זה instantaneous, תסתכל. אוקיי, הטענה פה היא שכשאם מגרשים אותך ממישור בו אתה לא שייך למישור הבית שלך, אתה לא incapacitated. אני מסוגל להבין את זה? ולקבל את זה. אני ממש... בנישמנט יש לזה ממש. If the target is native to a different plane of existence, then the one you are on, the target is banished with a faint popping noise, return to its home plane. If the spell ends before the one minute pass, the target appear on space. כן, פשוט צריך לשמור ריכוז. האמת אבל כן כתוב שהtarget is incapacitated. ספציפית על הפסקה הראשונה. כן, הפסקה השנייה זה מקרה שונה. אוקיי, תחשוב על זה כמו בתכנות, יש לך את ה-if בלוק הראשון ויש לך את ה-if בלוק השני, אין לך ביניהם קשר. לא, אבל הוא כתוב בשני while there. רגע, בואי נסגר. סוף סוף זה טוען לי את המפה. The target is native to the plane is native to the plane of existence, you're on, you bash the target to a harmless... הבנתי, ואז while there. הבנתי, ואז יש לך תעיף, הבנתי, אוקיי, סבבה. אז כל מה שצריך זה לעשות בנישמנט על עצמו ולהחזיק את הריכוז הזה לדקה. יש לך תעיף ואלס איף פשוט. כן, כן. בסדר, אם... אוקיי, אז אלון הבנת? כן, אוקיי. אוקיי, so that's an actual plan? כן? באופן עקרוני כן. עקרונית אני יכול, אני לא יודע אם אני אעשה את זה, אבל עקרונית... אני יכול. אוקיי. כל מה שאתה צריך זה שיהיה לך יום שישאר לך בו סטלסלוט. אז זה לא actual plan, it's let's put a pin in that. Yes. כן, אבל באופן עקרוני זה לגמרי אפשרי. אוקיי. יאללה. יאללה. יאללה, לקרב. יאללה לקרב. אז. אתם אומרים שזה קרב, זה לא חייב, לא חייבים להיות כל כך אלימים תמיד. כן, אז מה שקרה זה שאחרי שהאבן נמסה לתוך החומר הכהה הזה, אז בזמן שלקח לשיר לעשות את ה-what the, אז פשוט זרם של כוכבים הגיח מלמטה. אז מה שאנחנו נעשה זה כולם יגלגלו יזמה. יגלגלו יזמה. יגלגלו יזמה. יגלגלו יזמה? לא. ה! הצלחתי. נכון. גלגלתי מה זה גבוה? אני אוהב את זה שביתרון גלגלתי 8 ביוזמה. שחר, זה מאז שחזרנו לשחק, זה הפעם הראשונה שאני מגלגל נראה לי מעל 10. אבל נראה שזה היום שלך. אבל... אוי לא. אבל... למה אני שומע אבל? אני אקח את שני אלה, סליחה, את זה, כמה יש לו? 25.05, ואתה תהיה 25.04, ואתה תהיה 25.03, ו... אני מקווה שאתה לא אומר שאנחנו מופתעים, כי ממש שירה אתה אותה. כן, אבל הם עושים את המתח הראשון. פיין. אז... אני רוצה להרוג את מלודי. I need you
to be uninvisible. אז אתם רואים את החמוד הזה, והוא עושה... איפה זה? Fairy Fire. כאן. זה כאילו בתור ספל? Yes, it's a spell. כאילו קומפוננט אני מתכוון? קומפוננט... In components or bleak components? No components. No components. Innate. למה זה הרים לי את זה את המהיר לגלגול אינית, לגלגול הצלות? מה זאת אומרת? זה הטוקן הל, אני לא יודע מה קורה לה. נפתח את הדף. אבל אם אתה תבחר על זה, זה עדיין אמור לתת לך תחת attributes. אתה פשוט בוחר אחד מהם והוא ישאל אותך אם זה check או save. יכול להיות שאולי פשוט שכחתי לכוון משהו? לא, לא, מצאתי את זה. Could it be? הרגע, אנחנו בטווח של... כן, אנחנו בטווח של דסטיני? אני חושב שכולכם צריכים להיות בטווח, כן. אוקיי, סבא. אנחנו אף פעם לא יוצאים מהטווח של דסטיני. טוב, עכשיו ראיתי את הדיסי. Never again! תתעלמו מהשאלה, עכשיו ראיתי את הדיסי. לדסטיני יש פשוט קהל של מעריצים שלא עוזב אותה. כן, זה למה לפעמים אתה רואה שלוקחים פלדינים, עושים להם וויש כדי שיהיו טייני ושמים אותם בטיליונים להגנה. What? כן, מה? זה קורה כל הזמן. גם, כן, גם שמים להם, גם שמים להם גיש כדי שהם תמיד יחשיבו כפרנדלי את מי שלובש את הטיליון. אוקיי, אז אני מבין שאף אחד נכשל. כן. יופי. כי הנה מגיע עוד אחד. רגע, שנייה, אני גם הייתי צריך לזרוק דקסטרי סייב? כן, כולם. זרקת? לא, כי חשבתי שאני לא בטווח. גם את אברוס לא ראיתי. לא, הנה זה. אוקיי, ראיתי. כן, אז זה, אף אחד לא נכשל, אז הקונסנטרייטינג לא רלוונטי, והבא בתור עושה... אני מסתכל על דברים הלא נכונים. זה הבא בתור. עכשיו אפשר לראות. והוא עושה גם, תנחשו, Fairy Fire. לא מאמין לך. פי. לא יאמן שאני מצליח בצלות דקסטריטי. עזרא נכשל. רגע, עזרא הוא מעל 20 פיט באוויר. עזרא הוא 20 פיט באוויר, מה שאומר שהוא בדיוק מחוץ לטווח. זה אמר לי לגלגל אותו. כן, בגלל שזה בנוי. אז בסדר. זה לא מחשב גבעים. גם זה... עזרא עדיין בלתי נראה. גם זה לא תופס אף אחד. והדבר הבא שקורה זה... יש לנו מזל. זה מה, אני לא צריך שהוא, אז הוא יחזור ל-14. הוא לא חלק מהמתח הראשוני. אז זה... נראה לי שאנחנו פוגעים להם בגארבג' דיספוזל. בוא נראה אם זה יעבוד כמו שצריך. אוף. דארקנס. ועכשיו, תור דסטיני. הוא הטיל דארקנס על האזור ש... עם ענן פור כזה? כן. אוקיי. עם... Yes, this is very weird behavior from an ooze. כן. דבר ראשון, שילד אוף... פיינדי. There it is. עצמי עליו. שמת על עצמך? כן. אם אני רוצה לראות עליו אלדרי פאסט, האם זה את חיסרון בגלל... כן, כי את לא...
את לא רואה אותם. זאת אומרת, שלושת האלה שפעלו בהתחלה, הם התחילו גם בלנוע, אז הם נמצאים ככה שניים על הקיר הימני ועוד אחד על הקיר השמאלי, ואז פוף, כדור של חושך. עוז שמטילים קסמים. יפ. יפה. למה לא? למה שאני אכין דיילייט? Why? Why would I do that? עשיתי יתרון עם כל חיסרון. אז אני צריך רגע לבדוק את זה. אבל יש לי קסם אחר נהדר נגד... רגע, רגע. עם החיסרון זה אומר 7 פחות, זה אומר 26, שזה עדיין הרבה מעל ה-AC שלהם. אבל זה לא... כן, ולכן זה קריטי. נכון. אוקיי, קול. נייס. טוב שאנחנו בפאת'פיינדר. נכון. גם שיפט לא עושה דיסאדוונטג'? לא, זה קונטרול. קונטרול. אל תעשה דיסאדוונטג', לא. אה, קונטרול. אל זה אדוונטג'. נכון, נכון, קונטרול. תגלגלי עוד קוף 20? אז כן, אני אקח את החטיבי הזה. אוקיי, אז עוד... שנייה. קונטרול. אבל מילים אחרות סיטרן. זה לא עושה דיסאדוונטג'. לא, זה לא עובד. לא, אולי לא תכף. לא עובד לה. הוא עושה שיל. כן, כדי שלפחות זה לא... זה לא קריטי, אמרתי, זה לא... זה לא קריטי. סביר. טוב, that is... אברוס. טוב, אז שאלה לי לך, מה העומק של הבור היה בערך? 20 פיט. השיר אומרת. זה מה שראו. טוב, אני אטיל את הלחש שאני מאוד אוהב נגד בלובים. בלובים! אנטי בלוב? אנטי בלוב. יש לך אנטי את הלחש אנטי בלוב. אתה רואה אותם עם בד לחשיכה? אה לא, לא צריך, זה הרי אפק בעצם. יאפ. רגע, רגע. אני לא אצלח לכוון את זה. רגע, זהו, creatures of your choice. כן, so... creature of my choice. שלושה פונדיגים. כן, ואני אשים את זה מעל הבור, כאילו... אתה יכול לתפוס גם אותנו בטווח, כאילו... כן, זה לא משנה באמת, זה פשוט... אני רוצה לשים את זה, כאילו... יותר פה. וכאילו, לתוך הבור... כל בלוב שנמצא בתוך הבור, בבקשה, תטיל וויזדם סייב. אתה לא רוצה לעשות את זה... ככה? לא משנה, אבל כן. אין לי בעיה. זה לא משנה, אני בוחר מי צריך ליפול תחת זה, אז אני לא בוחר חברי הקבוצה. אוקיי. I would like to file a formal complaint, שסלו זה עוד לך שמעצבן אותי, כי לפי דעתי הוא צריך להיות קשור לראייה, אבל לא מציין את זה מפורש. אז הוויזדום סייב, 18. אלה בלובים הידועים בבור. או לא הידועים, לא. הבלובים שבבור. לא. Not very wise the blobs are. ולא. They are slow. יש עוד משהו, גם הוא אמור. I don't think so. אוקיי. לא, זה creatures of your choice. אתה לא בוחר איזה תיאור לבחירתך, אתה בוחר יצורים. הבנתי, סגור. אז שלושתם, כן. זהו, לגמרי, דבר שאני חושב שסלו וכל הדברים האלה צריכים פשוט להיות אפקט קיים באזור, אבל אם זה creatures of your choice, you need to be able to pick them. סבבה. Out of the lineup. שלושתם. אוקיי, אני אומר להם, they are slowed, murder them, please. ואני הולך אחורה. הטבח של זה...
כן, slow ל... slow לאוז. איך היצורים האלה עם אש או אלמנטים אחרים? מה אני יודע על בלובים? מה אתה יודע על בלובים? מה אני יודע על בלובים? בוא נראה מה אתה יודע על בלובים. אינטליג'נס או ארקיין, זו השאלה. בלובים, אם אני זוכר נכון, זה nature. They are creatures, they are natural creatures. לגבי היצור הזה, אתה יודע מה? אוקיי, בוא נשקר לך. זה היה עובד יותר טוב, אני לא היית אומר את זה. לא, אני אומר את זה. אוקיי, מבחינתך, זה black pudding. You know it. הוא נחשב CR4 ולכן יש לך עוד 9 לבזבז. מה אתה רוצה לדעת? כן, כל ה-vulnerabilities, resistance, immunities. אין לך מספיק לכולם, תבחר. תבחר אז resistance ו-immunity, כן. resistance כבר. Resistance, אז עכשיו יש לך 6, it has no resistances. Immunities? נשאר לך 2, it has, נראה לי שהכי ברור יהיה slashing immunity. אוקיי, אז יש לו slashing immunity. עוד אמיוניטיז? אני לא יכול להשיא עוד פעם לבחור. לא, אתה לא יכול לבחור. אתה לא יכול, לא, פשוט אין לך מספיק. אתה יכול לבחור כמה פעמים ברצף, אבל אין לך מספיק. סבבה. וונרביליטי יש? וונרביליטי אין לך מספיק. מה יש לי בשתי נקודות? Regular senses, obvious offenses, or next commonly known fact. אגב, יש לכם גישה למסמך הזה. איפה הוא? כן, אני מנסה למצוא אותו, אני... Creature Recognition Mechanic, הוא צריך להיות תחת... תחת הג'נרל. או, מצאתי, תודה. טוב, אנחנו יכולים ברגולר senses עם 2, common alignment עם 1, או obvious offense עם 1, או next commonly known fact. פשוט קח regular senses. כן, senses is so easy. It's a... gelatinous black mass. It has no regular senses. Great. עוד משהו לא נראה לי. לא, הייתי מעדיף vulnerabilities, אבל אי אפשר. אוקיי. אומר מה שאני יודע. טוב. נא לא לחתוך אותם. נא לא לחתוך, סכין לא מספיק חדה. טוב, אז מה לעשות? שיר תתחיל לראות אש לאפלה? אפשר להגיד ששיר כן שמעה את זה מגיע מאחוריה כשדסטיני ירתה את הקרניים שלה שנעלמו בתוך הבלוב השחור, אבל שמעתם מתוך זה היה לי נויז גייט, נכון? שיר די הסתכלה למטה, נתקע לי כולם? כן, אירן, שיר די הסתכלה למטה כשהם עלו, אז... מניח שהיא אמורה לדעת איפה גם הזה שהטיל. עולה לה מול, הוא הסטיל את זה מול הפרצוף שלה. אפשר להגיד את זה. זאת אומרת, היא לא ראתה או שמעה אותו זז מאז, אבל גם היא in darkness. יופי. היא מספיק רגילה. אוקיי, דיון... היא לא ראתה לכיוונו. נו. אתה יודע מה? לא. זה לא צריך את הדיון. גלגל בחיסרון. אז זה אומר שהם רואים מבעד לזה. זה quick and spell. Level 5. זה היה בחיסרון? זה לא היה בחיסרון. כן, user react. לא, סימנתי לו חיסרון, זה היה control. שני, סימן לי את הקיצור. אני מאמין שזה עדיין פוגע. לא, בעצם השלוש לא... לא, זה לא עשה... תגגל לי עוד כ... אוף, 20 פלוס 9. אוקיי, אז 21. Yes, I will drop the shield כדי שזה לא יהיה קריטי. יופי. אין ריכוז טוב. הוא סליח בריכוז.
אה, הוא הצליח, לא ראיתי את זה. טוב, בוא נעשה את זה שוב. אני, הפעם אני אלחץ שוב על קונטרול כשאני מגלגל. עכשיו דיסאדוונטג', יופי. שתיים. רגע, סקורצ'ינג ריי דיסאדוונטג', ארבע, 13 פוגע, עושה 3 נזק, קונצנטריישן פיילד, דארקנס איז גון. 13 פוגע? כן. זה פריקינג אוז, מן. זה שריון. זה אפינג אוז. טוב. ויש להם מינוס 2 ל-AC. יש לי 4 קרניים. יפ, that's a crit, that's a hit. זה אמור להיות טוב נגדם. 3. That's a hit. רביעי והאחרון. And that's a hit. טוב, ובוא נשמור אותך בצד. לוודא שגלגול הנזק היה גם כראוי, כן, אמור להיות כראוי ליתר ביטחון רק לחץ, כן, הוא כראוי. ולמה לא? שיר תזוז לה לפה, תזיז את מלודי טיפה לאחור ולמעלה, אני עוד מתי עדכנת למעלה. ובוא נעשה גם אקשן אחרי שעשינו את הזה קוויקן של... אופה, בבקשה. 18 זה לא קריטי. זה לא 10 חיים. הוא עדיין עם שילד. כן, אז אני אחזיר לו 10. אחזיר לו 10. גלגלתי על זה מקסימום. טוב. 2. 20. לא, 20 זה קריטי. 20 זה קריטי. יש להם סלואו. אוקיי. 16 פוגע, אין דד. שיר כזה נושפת על החרב של הקצה. אני אסיים את אורי ואזיז את מלודי ברגע שאני אמצא איפה הנחתי את הכפתור. אהה! אוקיי. עוד גוש של אוז מטפס החוצה מהבור. אם יש לו 20 פיט תנועה, אז הוא יגיע עד לכאן. ואם... מהטווח של מלודי זה טיפש אני. אה לא, סליחה. לא, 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 לא. הוא לא יכול לעשות את זה. הוא בזבז את ה-20 פיט תנועה שלו ולצאת מהבור. יצאתי מהטווח של דסטיני. אני עדיין מעוניין שיהיה פה דארקנס. פוף, דארקנס. סאם. הוא עומד טאורינג מעל רגנר. What are we doing, boss? Can you attack them? Can't see that far, but we'll try. Okay, so wait until my turn. Wait for my signal. Wait for your signal. כן, לפי דעתי הוא לא יכול לראות אף אחד מכם אפילו, אז הוא לא יכול לטרגט שום דבר שימושי. אני תור הבא אעשה דארקנס משלי, ואז אולי הם לא ישימו דארקנס שלהם. אני תוהה כמה הוא אידיוט. לא, הוא לא אידיוט, הוא די אינטליגנטי, אז הוא לא יעשה את זה. הוא בלוב! איך בלוב אינטליגנט? לא, סאם, סאם. סאם, סאם. למרות שיש בלובים מאוד אינטליגנטים. הוא בלוב! הוא בלוב! סאם זה בלוב? סאם זה מטל בלוב. אוקיי, אז מה שהוא יעשה זה באמת פשוט ישלוף את התותח שלו ויכין אותו, וגם יגיד לכולם, אם מישהו צריך תגבור, תגידו! וזהו. עושה רדי אקשן לראות באויב שהוא יכול לראות. אוקיי, מצד אחד זה אולי קצת overpowered לאוזים, מצד שני הם מעצבנים, אז אני מניח שאני פשוט אטיל עליהם דון. דון... shines bright light in a 40 foot high cylinder 30 feet radius והוא בדרגה 5 ולכן הוא אוטומטית מבטל את דארקנס.
בדיוק. עוד שהחוק הזה לא מצאתי אותו שמקום כתוב בשום מקום בגרסה 5, אתה יודע? I think it's written on darkness. If any of this spell's area overlaps with an area of light created by a spell of second level or higher, the spell that created the light is dispelled. What? Stein or lower. Okay, so this should be a 30 foot cylinder. נכון, לא כתוב שהוא עושה dispel. לא כתוב, אבל אתה החלטת כי הוא לחש יותר גדול מ... בגרסאות קודמות זה היה ממש הנחשים של לייט וספל ואינטראקסט ביניהם, לא בחמש. תניח את זה איפה שאתה, תניח את טמפלט איפה שאתה רוצה. אוקיי. זה על הקסקס. כן. זה הכי קרוב שאני יכול אליהם, שזה לא תופס את שיר. כן, זה האקשן שלי. אני מניח שכל הדארקנס גם מסביבנו מתפזרת? אני למען אני נותן לחשוב שלא, שהדארקנס עצמו לא מתבטל, אבל מה זה היה? דון עוקף אותו, זאת אומרת באזור של הדון יש ברייט לייט, מי שרוצה כן, לעמוד אבל, שם. הוא אמור גם אחרי הברייט לייט, ולא מומלץ לעמוד שם כי זה עושה נזק, לעשות דים לייט. רגע, ברייט לייט, 30 פוט רדיוס. Is sunlight, blah blah blah. If you're within 60 feet of the cylinder, you can move it up to 60 feet. לא, הוא פשוט עושה bright light. 30 feet. רגע. 480 dim light, או שאולי אני מבלבל עם קסם אחר. לא, ייתכן שאני מבלבל עם קסם אחר, אז אוקיי. אז לא, סוף פסקה ראשונה, this light is sunlight, סתם רק. כן. אז... האור פה, בתוך הצילינדר, יש אור. הדארקנס נסוג מהאור. מעולה, אז אני פשוט אומר, מורדין, האר את דרכנו. אני עדיין לא יכול לראות כלום. אתה יכול לעשות צעד קדימה ולתקוף אותם באחור. הוא לא יכול, יש לו רק פעולה. אוקיי, תתקוף עכשיו, פשוט. אז הוא ינסה לראות עליהם. הם עשו את הדארקנס עלינו עכשיו, לא עליהם, זה היה בסדר. זה לא יציל אותם. אוקיי, roasted the black pudding. רגע. זה היה בחיסרון. זה לא היה בחיסרון. קדמת, תן לי קוף 20. 5 ו-13 עדיין פוגע, אבל זה לא קריטי. עכשיו השאלה, האם זה עדיין עושה מספיק נזק? כן. יופי. רגע. זה עושה 20 פחות, אבל ה-DC הוא 10 שהוא עדיין נכשל. אוקיי. אז עושה מעט נזק, אבל הוא ביטל את הדארקנס. מעולה. הפיירבול זה אול אוף נאפינג. פיירבול. טוב, אם רגע נסיים. כן. We've got another blob שמתחיל את התור שלו בתוך הדון, שאולי כדאי שאני אקח רגע חוצה כדי ש... תקשיב, ערן, אם הם בתוך הבור, הם טכנית כולם, כל מי שבפנים נפגע מזה. רגע, אבל זה לא בתחילת תורך? לא, זה ברגע שזה מופיע, ובסוף תור, ומי שסיים תור. ברגע שהסילינדר מופיע. אוקיי, אז הוא... כן, וסילינדר אפירס, כן. אוקיי, אז הוא כבר עשה את זה, בסדר. זה גלגל לארבעה, אז אם יש חמישי כלשהו שלא גלגל, אז... לא, זה תפס את כולם, כל הארבעה, כי הרגתם אחד כבר. בכל מקרה אני אשמור אותו פה בצד לרגע. אז כן, הוא יוצא החוצה מהבור. וזה בסה, כי הוא לא יכול לצאת מהאור הזה, אין לו מספיק תנועה. Oh no! אבל... והוא קולט שדארקנס כבר לא יעבוד בהקשר הזה. אז האם הוא נעשה את זה? לא, זה reach 5 feet. אז שיר רואה את כל את החלק הקדמי של האוז פשוט מתכווץ פנימה, ואז וגוש שחור נורא לכיוון שלה. ומחתי.
וואה, הם גרועים. שיר מנסה להחזיר לו את זה עם המגן. כי זה המגן קסום. בסוף תורו צריך לזרוק הצלה. בסוף תורו הוא יזרוק הצלה. אם אתה... אני אעשה עליך את זה, זה יעבוד? לא. זה... אם אתה עושה פופ-אפ ללחש ולוחץ שוב על דמג' כשאתה מסמן מטרה, זה אמור לפעול. זה מה שעשיתי? לא יודע, לי זה פועל. אז אני אגלגל את הקון סייב שוב. זה 19. 19 מצליח. אז זה חצי. אז זה חצי. אתה רוצה אתה ללחוץ על הדמג' במקום אני? כן. יש סיכוי כשאתה ללחץ על הדמג' זה יהיה נחמד יותר. בוא נראה. יש סיכוי שזה יפעל לך כי ה... אולי. סטרינג אחר, כאילו של תוכנה לכל אחד. מוזר לומר את זה ככה. You used up a spell slot, didn't you? No, סימנתי שלא... לא, מה שאתה צריך לעשות זה לעשות פופ-אפ ל... כן, צריך לחוץ על הדמג' הקודם. לימין, ואז פשוט ללחוץ נזק. רגע, שנייה. הנה, פשוט דמג'. טמפלט has not been placed. ביטלת את הטמפלט. הבנתי. עכשיו זה בעתיק, אם אני אוסיף את הטמפלייט, זה יהיה עוד מול כולם. אז אני אעשה הבורט לכולם, אבל עכשיו מחקת את הכרטיס, אז אי אפשר לחזור על זה, צריך לעשות את כל מההתחלה. נהדר. טוב, אז אני אשים אותו רגע עוד פעם. שים את הטמפלייט כמו במקום שצריך להיות, בהנחה שאתה לא רוצה לרצוח את שיר. אתה יודע, לפעמים זה... לא ברגע זה. לא ברגע זה, אבל כן. רגע, הנה זה היה כאן או כאן. זה היה נראה לי... בערך. בדיוק, אני חושב. אוקיי. אז אני רוצה רק את... בומינג? זה הכי נמוך. כן. הוא חוטף את הנזק. אחלה! חצי ממנו, לא? נכון, חצי ממנו. חצי מהנזק. אוקיי. זהו. האוז הזה יבוא לפה. הוא עדיין סלואוד, אז הוא יזוז 10 פיט. ואמרנו, היכולת שלו לעצבן אתכם תלויה במשהו שאני לא יכול לעשות כרגע. אז הוא יבוא אל דסטיני ויעשה לה פסודופוד! פסודופוד! כן, פליז רול הקונסטיטושן סייף. אחלה. אז... לפה דביקה ומסריחה שקצת מעכלת לך חלק מהאור פוגעת בך. וזה לא נעים. וזהו. אוקיי. רן. צלל נוספת. נכון. תרצה אולי לעשות את זה כמו שצריך? זה ישר גלגל לו את כל הנזק. מצוין. גלגל לו נזק והצלה, נפלא. ככה עושים את זה. הבלוב הזה יגיע לאש. לא, לא הצלה מדון, הצלה מסלואו. נכון, הצלה מסלואו. אבל גם מדון. גם מדון. נופ, that's a nope. אין לו ריאקשן, חבר'ה, אתם יכולים ללכת אחורה. Just saying. אז הוא יזוז לכאן ויעשה לשיר. פסודופוד, פסודופוד. הוא יכול להתקוף פעם אחת, ערן. מה? כן, יש לו סלואו. יש לו סלואו. נכון. מגביל אותך למתקפה בתור. נכון, קראפ. אוקיי, אז דסני לא חסר את הנזק הזה. כן, אז אני רק רוצה לומר, תיר אומרת בקשר הטלפתי, תנו לי מטאטא, אני אדחוף את השניים שלא איתים ישר למטה. אז כן, הוא עושה פסודופוד וזהו. או דסני. טעות שלי התקרב אליי. You made a big mistake. Coming here. Hit you. Ow. טעות. סטאק.
יודעת, את יכולה להיכנס, רק לא יכולה לסיים בפנים. אני לא כבר. It is dead dead. יכולה להיכנס, רק לא לסיים את התור בתוך האור. כן, אבל אם היא יוצאת, גם אין להם את הכבוד. Infinity fits to infinity fit? יפ. אני חושב שהטמפל הזה מייצר טיריים. נסנה רגע זזה, infinity fit. 17... שילד. עכשיו זו פגיעה רגילה כנראה. לא, זה לא אמור להיות קריטי. זה אמור להיות לא קריטי. זה כי זה לא מוסיף להם את האיס. רגע, אין לו ריאקשן, איך הוא מטיל שילד? הוא לא מטיל שילד, אני לא יודע מה אתה מדבר, לא היה פה שום שילד. הוא לא מטיל שילד, אבל 17 פגע. 17 פוגע... לא רק שזה פוגע, זה קריטי. זה קריטי. כן, כן. באמת, זה קריטי. ערן, מה שאני עשיתי זה אני ערכתי את האפקט ששם לי על הדמות כשאני שם שילד ללהיות אפקט הנכון, במקום אפקט חסר. אני צריך לת... יש לי ברשימה של דברים לעשות, לוודא למה האוטומציות נדפקו. אוקיי. אתה צריך לזכור מהנדס אוטומציה. מה? אתה צריך לזכור דאב-אופס. אוו, ספלסלוט! זה מייט. הורדתי סלוט. זה היה... מה זה היה? סמייט. לבל אחד. אל תשכחי לצאת מהדון בסוף תורך. רגע, סמייט לבל אחד על התקפה הקודמת שראיתי שהייתה קריטית. אז חסר, אז כן, חסר עוד 16. היא גלגלה מקסימום. אז חסר עוד 16. אז זה סך הכל עוד 32. אאו. כן. לא, תשאירי אותי בטווח. בדיוק תהיתי אם להגיד לך, כנראה שאת תרצי להישאר בטווח של השרפית של החברים שלך. כן, אתה יכול לנטוש אותנו ככה. כן, ראיתי. טוב, אני אלך לפה. אני אביא לשיר מטאטה. ואני אטיל עליו. אטיל עליו. רגע, הוא סיים ולא גלגלתי לו על הסלו. כן. וגם לא גיללת... גלגלת לו על הסלו לבן? קריטי, כן. דון שלא כן. שחר דאג לעשות את זה. אני אוהב שהם מצליחים לצאת מסלו רק עם קריט. הדיסי שעליו רוס הוא 18, נכון? כן. יפ, well, these are slow pokes. טוב. הם לא יכולים לברוח מביין, כנראה. בבבבב ביין. אין לי ביין. טוב, שיר מקבלת את הזה. האמת היא שאני קצת דואג מהם, אז... להיות מניאק. אתה דואג מהם? קצת. הם שלושה... אני לא יודע, הם מטילים קטמים, אני לא יודע מה הם יעשו. הם כולה הטילו דארקנס ופרי פייר ואסיד בולט. זה לא אסיד בולט, הם זורקים חלקים מעצמם, אני מבקש. הם זורקים חלקים מעצמם, זה לא אסיד בולט. אוקיי, טוב, בסדר, אז בוא... כאילו, אין לי כך... אבל איך שבא לך? לחש מתאים. וול אוף פורס. אהבתי וול אוף פורס. וול אוף פורס. וול אוף פורס. וול אוף פורס. טוב, אני... עזוב אותך מוול אוף פורס. אם משהו עובד, do it again. עוד סלו, הוא בזבז על זה. הוא לא בזבז, הוא השתמש. הוא השקיע. זה השקעה שתשתלם לוחות מאחר רחוק. היי, אתם לא נראים, אתם רוסים יותר קריטי, והם לא מצליחים להגיע אלינו. I see it as a win-win. Fair enough. אז אם אנחנו מדברים על אפקטים ב-D&D... שם את זה? אז אני מתחשבתי... זאת אומרת שהמשחק הזה ימשיך לרוץ סטנדרטי עד הסוף, אבל אני חשבתי להעביר את ה-open world ל-advanced. וואו. יואו, אלוהים. זה יותר מדי מתקדם בשבילנו. למה זה לא מטיל להם את ההצלות? חשבתי שאתה בן אדם מתקדם, שחר. לא נותן לי. מה נתן לך את הרושם? ערן, תניח את הטמפלייט, הוא נכשל. מה זאת אומרת? מה הבעיה? יואו, אלוהים, הדבר הזה מחרפן אותי. מה קרה?
הוא לא מצליח לשים טמפלט. לא יודע, פאקינג... שנייה. איזו שפה זו, אלון, תתבייש. אלון, מה אתה עושה? זה ערוץ ידידותי, באמת. זה פרנדלי פרנדלי. פייל. זה פמילי פרנדלי. פייל, תנק יו. אז לך יש זה, ואני הולך עוד 10 פיט אחורה. תודה, אני הייתי אבו ראש, אתם הייתם. זהו. שיר עוברת למצב מעוף ציפור. איזה גובה האלה כאן? בגובה האדמה? בגובה שלכם, כן. אני חושבים בגובה אפס. יופי. אז... כן, אתה רק תן לי לוודא משהו. רק לוודא דבר אחד פשוט, בלחשים. ספלבוק, פומפון, ורבל סומטיק. צריך יד פנויה כדי לעוף על מטתה. כן. צריך יד אחת על המטתה. אז טוב. אפשר לעשות no hands? כן, ואז או שאתה בורח לך, או שאתה נופל, או שניהם. טוב, נו. שיר תעשה את הדבר החכם. מפתיע. כן, מה שהיא תעשה זה היא תעוף עם המטתה, ותחזיק את ה... תחליט להחזיק את ה... את החרב ככה בשיניים. כן, ואז תקוע לה הפה. היא תעוף מעל הבחור הזה. רגע, החרב שלה היא לונג סורד, היא לא יכולה להחזיק אותו ב... ביד אחת? איך? שיר, תנסי אולי... השילד הוא הבעיה. שיר, תנסי אולי עם אזריז בלסט פשוט לדחוף אותם אחורה שישארו באדון. היא הולכת לדחוף אותם למטה, אתה רוצה אחורה? לא, גם למטה זה טוב. אחורה גם, אחורה הם יכולים לברוח אחורה. אני חשבתי פשוט אחורה כי הוא עוד רגע יוצא, סוג של. הוא עוד מעט מת. אוקיי. אז שיר פשוט, כן. האמת שיר, כל מה שהיא צריכה זה לעוף לפה רגע עם החרב בשיניים ואז מלמעלה. לפה עם חרב בשיניים ואז מלמעלה עם אלדריץ' בלאסט תוקעת בהם כשהיא נוחתת. באיזה גובה אתה רוצה להיות? לא, זהו, היא צריכה לעמוד על האדמה פה. אוקיי. אז כן, עשיתי 25 תנועה, כן? כן. לא, 35. טוב, נו. לא נורא. אז זה יהיה אלדריץ' בלאסט קוויקן ראשון על הבחורצ'יק הזה עם למטה. כאילו נעשה להגו יותר נחמד נראה. שילד! טוב. לא, רגע. לא, זה היה רעיון מטומטם. בטל שילד. אין לו ריאקשן בכל מקרה. אין לו ריאקשן בכל מקרה. אז עכשיו הוא 10 פיט למטה. או 20 פיט למטה, היא משנה מטרה, כי היא פשוט רוצה לדחוף אותם למטה. שהיא יורנת אלדריץ' בלאסט, זה פשוט עובר דרך הפודינג, די נעלם בתוכו, קצת יצא מהצד השני, והוא לא זז. איזה כיף. אבל היא בכל מקרה אמרה שהשני יהיה על השני. רגע, זה לא היה 3 אלדריץ' בלאסט? 1, 2, 3. אז סקורצ'ינג ריי. אז למה זה סקורצ'ינג ריי? תבטל את זה, לחצתי על הכפתור הלא נכון. גיד. הרגע אמרתי. אולי תשתמש בשילד. אין, הוא ביטל את כולם. האנטי-אוז טכניק היא very, very effective. טוב, אז נראה לי ששיר פשוט יגלגל קונספט בסוף תורה ו... היא כבר עשתה קוויקן, אז... בוא צער אותך מאוד. בוא ננסה להרוג את הבחור שלי. רגע, אין לה עוד קצת תנועה? היא לא יכולה לצאת ממנו. לא, זה שוב לא נכון, תבטל את זה. נסעתי אותם אחד ליד השני כדי שאני לא אתבלבל, לא כדי שאני כן אתבלבל. זה לא אשמתי. מה קורה פה? מה? רגע, יש פה משהו מוזר. אוקיי, עכשיו זה... אז זה יהיה הרגיל, כי כבר עשתה קוויקן. אני מקריב את הגרון שלי בשביל המשחק הזה. שתיים, טוב. את השלישי, אמרתי את שלושתם מתחבן עליו, אז השלישי על הגופה, כי ככה זה פועל. וקונסייב, אני רק תן לי לוודא שקיביתי את האורה של דסטיני. כן, אז זה כזה... ככה, כאילו הייתה לחש.
האוז שיורה בו פשוט נמרח על הפינה של הבור ומתחיל לנזול פנימה, ושהיא עדיין יורה בו עוד סט וכזה, it's okay, it's dead. עשיתי טעות חישוב. אתה צריך להפעיל עליי את הלחש. אוקיי. זה מאוד עצוב אם אני אקשל בהצלה הזו. עצוב למי? ונחשבתי בה. זה חתיכת גלגול גם היה. ונחשבתי בה. רגע, מה ה-DC של רגנר? לא, כזו ש... לא, נכשלת בה, אבל אתה שכה מידוד לרדיאנט. כן, אני יודע, רציתי להצליח. DC 18. כן, זה מה שחשבתי. אוקיי. יאללה, תקוף, מתקפה. אם אתה כבר פה, אם אתה כבר פה... רגע, just a moment. Melee attack. You did not do a melee attack. Destiny did make a melee attack, ושכחתי מזה. אבל לא היה להם ריאקשן, נכון? זה לא קשור. זה לא קשור לריאקשן. על נשק שלה קסום, אז זה לא משפיע עליו. בלה בלה בלה. אבל אתה צריכה לחטוף 6... למה אני עושה את זה עליך? סליחה. אתה צריכה לחטוף 6 acid damage כשזה שפריץ אליה בחזרה. אז זה כל מה שהוא יכול לעשות בינתיים, אז הוא יקפוץ עליך, יקפוץ על שיר, ויעשה... You can guess it, סוד הבוד! הוא זה סק. שיר מיימת עליו עם המגן. מה? שיר מיימת עליו עם המגן, כי יודעת שהחרב לא תעשה כלום. הוא לא יעשה זה כי הוא לא אידיוט, אז... הוא לא יכול להתקרב יותר מזה. אז... פייר! רגע. לא פייר? לפני זה... בוא נעשה את זה. רגע, אבל סם לפניך. לא, זה ה... זה דון. נכון, סוף התור שלו. Yeah, that did it. אז הוא לא יגלגל את ההצלה מהסלואו שלו. אבל הפיירבולט פוגע ועושה הרבה נזק, אתה רואה? רגע, הרן, הוא הטיל קובייה? מי? הפודינג. לטובת מה? הסלואו אומר שאם אתה מטיל קסם עם אקשן טיים 1 או higher. הוא לא הטיל לחש הפודינג, זה הלחש של סם. אוקיי. הפיירבולט זה סם. חשבתי שזה הפודינג, סליחה. אז עשה לו 32 נזק. זה הייתי כזה, זה לא פודינג? אוקיי. סם הוא לא פודינג. סם הוא לא פודינג. סם אינו פודינג, נא להוסיף את זה להגדרה שלכם. עדיין. אלון ציין פה, עדיין לא פודינג. אני לא יודע מה יקרה בעתיד, אני... יאללה, שחר תוכל. You told him. איפה שמתי? ראיתי שום נזק? מה? 30? ראיתי שום נזק. כן, כי הוא... לא, אמור להיות 16. אני ראיתי 0 נזק. אני ראיתי 16. גלגלת D8 במקום D12. אני ראיתי 16. אוקיי, אבל הוא עדיין גלגלת D8 במקום D12. אוקיי, אני אתקן את זה. שיפט, כשמגלגלים פשוט. וואו וואו וואו, הוא שכח לחוץ שיפט מקודם. יש הבדל גדול בנזק שמגלגלים די 12 במקום D8. Well, whose fault is that? תמיד התוכנה. טוב, אז אם אתה חייב לדעת, אז עוד 17 נזק הורג אותו. אוקיי.
מעולה. אז אני... add on the concentration, נכון? כן. I will drop it like it's hot. Nice. אוקיי, טוב, הם היו מעצבנים. טוב, אני הולכת שלא לקחת אבן חדשה להטיל עליה לייט ופשוט יורדת למטה עם המחתה שלי. זה היה ניצול סביר של שתי קסמים רמה 3. אני תוהה, שני קסמים רמה 3 מול קסם אחד רמה 5. אני גם משתמשת בקסם אחד רמה 5. אז אתם עושים עכשיו תחרות מי בזבז יותר. אז לא, היחס הוא... קסם רמה 5 הוא הרבה יותר קשה להשגה, והרבה יותר... זה פשוט בור של 15 פיט, רק שעכשיו הוא מלא בשאריות עוז. אברוס, אתה צריך שאריות עוז לקסמים שלך? תמיד טוב שיהיה. וזה למען המצבן טוב. אתה לא יודע מתי אתה צריך עוז? לעשות רגע הפסקת שירותים. כן, אני גם. שיר לוקחת מאברוס צנצנת מאלכמיסט, יש איפשהו בבור, לא? כן. אני מניח שזה לא אקספרט כדי למלא פשוט צנצנת מאוז. גלגל שלייט אוף הנד. עדיף שלא. כן, יש אלכמיסט סופלייז. נראה לי נגיד מה לגלגל ומתי. לא אתה. לעולם לא נקשיב לאדם כמו רגנר, שאינו אדם כלל, אלא גמד. בגלל זה לא נקשיב לאדם כמו רגנר, אלא רק לגמד כמו רגנר. כל הכבוד, אלא. כל הכבוד. טאם, טאם. טוב. ערך. נשמע את ערן אי פעם שוב. האם נשמע את ערן? האם ערן יחזור לדבר על מילים? אה, נשמע. אתם שמעתם את השיר של ברני? לא. לא את השיר המקורי שהוא היום ונורא, אלא שיר אחר משעשע שעשו. לא. סבא, נשלח לך. כן. בוא נראה מתי ערן יגיד לנו שהוא שומע אותנו. אבל אנחנו לא שומעים אותו. ביבי משעה את החקיקה עד הקיץ. כבר הודיעו על זה מזמן. לא קראתי את זה עד עכשיו. כן, אבל זה עד הקיץ, הוא משאה את זה, הוא גם לא מבטל את זה, אתה מבין? בסדר, הוא לא יכול לצאת לגמרי אפס ולבטל. מרגיש שיואל מנסה להעביר לנו מסר. אולי הוא צריך שנסתכל על הגרון שלו ונראה משהו לא בסדר. אני חושב שהמסר היה הצילו, אני חטוף כאן בניגוד לרצוני, הצילו אותי. היא רוצחת פסיכופתית, מחזיקה אותי מסומם.
שמענו קצת אותי אומר מכיוון ערן, אבל לא מילים. הוא מזיז את המיקרופון. אני שומע רוח כשאתה מזיז את המיקרופון. אני לא שומע כלום. עכשיו כבר לא. ערן, האם אתה רוצה מדי... לתקשר איתנו? מדי פעם שאני מערן ורום, ורום, ורום. לא, אני חושב שזה סתם. סתם פליטת פלט. נעבור עכשיו לכתבנו ערן בשטחים. ערן, מה המצב שלך? תודה לך, ערן. יש יותר מדי בעיות טכניות ורעש. יש יותר מדי בעיות טכניקות ורעש. רגע, נחזור לכתבנו בהקדם. כן. אם כך, נעבור... אם כך, נעבור לאלון בעיר הקוף שהוא נמצא בה. אלון, איך זה להיות בעיר הקוף? שלום, אני פה עם חבורת הרפתקנים שקיבלו 500 וויש! בלי מחיר! אין הפרט, איך יכול להיות כזה דבר? השעם פשוט לא יכל להגיד לא, וכולם יודעים ששתיקה היא הסכמה. טסטינג, זה עובד? איי, מה זה השטויות האלו? מה לכל הרוחות קורה כאן? אני לא יודע, אני כבר ניסיתי להראות לך את ה... אני באתי להראות לך את הדבש האבוקדו שקיבלתי, אבל לא היית... או, יופי, דבש האבוקדו זה נהדר. כמו שאתם רואים, אנחנו שחקני די-אנ-די רציניים. אך ורק עם דבש אבוקדו. כן, for some reason everything is stupid. אוקיי. דבש אבוקדו. כן, אז הייתם פה ב... רצית, רגע, אמרתם שיר רוצה לקחת דוגמה מהאוז לשעבר? כן, יש, עם האלכמי סופליי בשביל אברוס והקסמים המוזרים שלו. האם יש לה מיומנות עם אלכמי סופלייז? אז תגלגל אלכמי סופלייז, אז תגלגל תחלס את דקסטריטי. דקסטריטי. אני אטען שזה סלייט אוף הנד. לא, לא ממש, זה לא עניין של זריזות ידיים, והטעיה זה עניין של... זה לא משנה אצל שיר. היא גם ככה היא כפו עם שריון אדמנטייט שמחסה לה כל הגוף כולל ידיים. כן, אז אני, איך אני רואה זה, זה שיר ככה יורדת למטה עד שהיא שוכבת על המטטה עד שהוא כמה סנטימטרים מעל החומצה, ואז עם המלקחיים והמבחנה כזה, וכשהיא באה כזה, רואה שיש לה מספיק, אז רק, אז פשוט טיפה אחת נוזלת לה ליד השנייה, וזה כואב לרגע, אבל לא, שום נזק. אני לא ממליץ להקק את זה שיר. לא נראה לי טעים, אבל אני עוברת לצד השני, קח את המטטה שלך, עוף לשם את התה. קורא לה מטטה שלי. אציו. אציו. זה עבלה. לא, הוא אמר אציו, לא אצ'ו, לבריאות. יאללה, טוב, ואני אתחיל לעוף. פרה. אבל אציו, ואני חושב על אסאסין קריד. כן. אהה! אז... יש לנו בבורד גימץ בלק פודינג. אז אתם רואים את סאם בא לדרוך כאילו על הבור, אבל אז הוא כזה... פשוט פוף, פוף מופיע שם. היי. יפה. ביי דסטיני. רגע, אני... רגע, רגנר מגיע עם המטטה, המונית שלך הגיעה, גברתי? זה שזה מונית אלוהית. בסדר, עולה על המונית. בסדר? אין מדמר. תודה רגנר. אני דמיין את המטטה של רגנר מלא בכאילו בהודעות כאלה, דתיות של וכל מיני... עם רוץ מתפילות. האם הודעת למורדין היום? אוקיי, אז דסטיני עולה, וממשיכים קדימה. דסטיני, אתה עושה מיסטי סטפ, רק לברוח. רק לברוח מזה. אני נלחמת בצ'לי דוחה. לא, זה היה פודינג, אבל לא מסוג הטעים. להזכיר איך אני גם הייתי שם... בקרב הזה, שהיה ממש עכשיו. כן. עתידיו.
אז אתם מגיעים לחלק הסופי של המנהרה. התוואים פה אותו דבר, אבל כמו שראיתם בכל מיני מקומות בשאר מערות כאלו, שער ענק שעשוי מתכלס שתי אבנים, שני אובליסקים שעומדים, ועליו פשוט עוד אבן. נראה כאילו זה עשוי מאיזושהי אבן שחורה, ועל האבן שיושבת למעלה, פשוט באמצע האבן חרוט איקס אדום. חכו רגע. מה זה? יש לנו עד חפירה, אפשר לחפור שם. אני גמד ארכיאולוג, אני מתמחה בחפירות. אוקיי. מותר לי לחפור. אוקיי, תחפור. דסטיני. ואירן. When you enter a ruin or a dungeon, you can correctly ascertain its original purpose and determine its builders, whether those are dwarves, elves, humans... אתה לא צריך להקריא לי את זה, אתה צריך להגיד לי א', למה זה חתוך באמצע, וב', מה אתה רוצה להשיג? אתה תגיד א', למה זה חתוך באמצע. א', למה זה חתוך באמצע, הנה. תודה רבה. בכיף אלם. אני כאן כדי לשרת. ולרצות. טוב, אז בכל מקרה אני רוצה, למה זה חתוך? מי יודע? ומה היה השאלה השנייה? מה אתה מנסה להשיג? כן, מה אתה מנסה להשיג? אני מנסה להבין מה ה-original purpose של כל הדבר הזה, כחלק מהיותי know it all person. אין, זאת פשוט מערה, זה נוצר... על ידי תהליכים טבעיים של טבע, או תהליכים טבעיים של יצורים? גם השער הזה נוצר באופן טבעי? לא, זה בבירור אחד השערים של הלסטר. אתם ראיתם כאלו כבר כמה פעמים. זהו, אני חושב שהלסטר יצא אותם. אני אסוג בלחפש את ה-X האדום. זכור ל-X אדום. היה X אדום. איזו אבן זו? גלגל נולוג'יולוג'י. אוקיי. נו, האם בתור גמד יש לו בונוס? רגע, שנייה, אני קודם כל רוצה לזרוק. האם בתור גמד יש לו בונוס? הייתי נותן לו להוסיף על זה אקספרטיז די, כן. ובתור ארכיאולוג. טוב, אז מה זה ג'נרל נולוג'? אמרתי נולוג'יולוג'י. knowledge geology אני הבנתי שאנחנו בפאסווינדר עכשיו לגמרי. כן, זה היה קצת אוקיי, תבחר משהו רלוונטי. intelligence 17 תוסיף קוף 4. קוף 4, אוקיי. רגע, וזה עוד בלי הפרופישנסי. כן, אמרת גם זה כי אתה ארכיאולוג. יס, איים אני ארכיאולוג בנוסף להיותי נפח. זה, you can have multiple hobbies, אין שום דבר נגד זה. יש לך גם פנס הפתות. לא? אני די בטוח שאני מצליח. נכון, אתה מיומן, איך קוראים לזה? אין, סמית טולס? לא סמית טולס, זה שני. מייסון טולס. מייסון טולס. אוקיי, אתה מיומן במייסונרי, אז תוסיף לזה את ה... אתה מיומן בזה, נכון? אני מאמין שכן, אני אגיד לך עכשיו. יש לך פרופישנסי? כן, יש לך פרופישנסי, אין לך את הכלים. יש לך את הכלי טינקר, אין לך את הפרופישנסי. הבנתי מה הולך פה. אוקיי. עכשיו הבנתי. רגנר, תקנה את הטיוט שלך שאנחנו בעיר. היינו בעיר לפני... רגנר, קח 25 שעות בעוד זהב, תכין עצמך כנסת בטוט. היינו בעיר לפני פחות מ5 שעות, למה לא הלכת לאיזשהו סטט ותקנה ממנו סט כלים? אוקיי, אז כן, כמה פרופישן שלך? צריך להיות 3? 4? 4. 4. אז כן. אז 23, סך הכל. כן, בזלת שחור. בזלת שחורה. אוקיי, בזלת שחורה, כמובן. שזה, אני חושב שאני צודק, אבל אני אבדוק ליתר ביטחון. זה לא משהו שאתה פשוט מוצא איפה שאתה רק רוצה. אתה לא אומר, שם צריך להיות בזלת, אני אחצוב שם. לא, זה תוצאה של תהליכי מגמה ולבה. אוקיי, אינטרסטינג. אוקיי, אני אשתף את הידע הזה בכל מי שמוכן להקשיב לחפירות הארכיאולוגיות שלי. סם, סרוק יש פיירבול, אתה יכול. אתה רציני? תזניץ? כן? כן, כן.
אוקיי. רגע, רגע, חכה. אברוס, אולי כדי להתייעץ איתך לפני שזורקים פיירבול לכל כיוון? בולט, בולט, קטן, לא גדול. היי, בולט. אולי תיתנו לי 10 דקות ואני פשוט אטיל לי דקות. עדיין שומע אותי, אוקיי. תנו לי רגע, כן, תנו לי, כאילו, זה היה הרעיון השני שלי, אני מתקן. לא, בלי פיירבולט? עדיין לא. אוקיי. אוקיי, אני אטיל אידנטיפיי ריטואלי. הם לא אוהבים לנסות דברים, איזה מבאס. האם לגעת בזה עושה לך משהו מגעיל? שער 12! שער עם איק! צריך לחרוט על עצמך איקס בשביל לפתוח. ואז כזה... לגעת בזה יסת לי... כן, זה כזה, זה כזה, אנחנו רואים לך את אברוס כזה מדפדף ברשומו שלו, זכרתי איקס אדום, זכרתי איקס אדום, ובזמן שערים לה כזה... I can feel it, just give me a minute, ואז הוא כזה ביחד, צריך לחרוט על עצמך איקס אדום. כן, כמובן. יופי. נכון, זה למה יש לי את הסיקל פה. קומה 12. זה רלוונטי? זה החדר הסודי בקומה 12. אני לא זוכר את החדר הסודי בקומה 12. לא, משם הגיל שלי, ושהוא מצביע על הספיימר, ושאף לא מצאנו את בן זוגו. אוקיי, אז אין טעם בעצם להגיע לכאן, אפשר להמשיך הלאה במבוך לכיוון אחר. פתחנו כבר שער בקומה הזאת? אני לא מאמין כשכך. אתה אמור לדעת, אבל לא. נראה לי שלא, אנחנו בקומה 19, אז לא. אז אני מבקש מכולם להתרחק. כן, רוצה לפתוח. אז תביא אני אפתח את זה, שלא תיפצע. אוקיי. ושיר מוציאה את הסיקל שבמיוחד יש לו בשביל השער לפתוח. שערים כאלה, כדי לא עושה לה הרבה נזק. כמה הנזק של הסיקל? זה די 4, אבל זה אין פינס, אז אתה בזה לא יכול לחייב אותי להשתמש בדקסטריטי. רגע, אז בואו בכלל, שנייה, זה... אני להוריד את זה מאחור ולשים את זה על הדף. או שפשוט תגלגל די 4. אני יכול. היה לי עדיף, עד שככה את זה פשוט גלגל די ארבע. D4-1. אפס. מה זה? נייס. הוא חטף אפס נזק. לא, אתה חטפת מה זה? לא, רגע. כן, יש לו מינוס אחד בכוח, והנזק זה אחד די ארבע, והוא גלגל אחד. אוקיי, אז מה שקורה זה ששיר כזה... אוקיי, אני אחתוך את עצמי, אתה לא צריך להיחתך וכזה... אין לו מספיק כוח בשביל אפילו לחדור את האור שלו. שנייה, תנו לי לעשות את זה שוב. תשייפי את הסכין. אולי נעשה את זה אחר כך, שיר. מה? שיר, איזה בן אדם לא יכול לחתוך את עצמו? אני מנסה. כן, אני חושב שהידיים שלה כל כך מצומקות ושבריריות מתחת לשריון שהוא פשוט יושב עליה בקושי. ואז כזה... ואז כזה מרגישה פעם אחת, it tugs. או! אאו! אז כן, זה שלוש נזק, ו... אוקיי, עשית קו אחד, אבל צריך גם את הקו השני. זה נחשב מנוחה קצרה, או... לול. יאללה. לעשות עוד קו, ערן? לא, אנחנו נגיד שזה מספיק. אוקיי, השער נפתח, אני רוצה לקרוא לה... לא. השער לא נפתח? השער לא נפתח. שיר, את צריכה אולי לצעוד קדימה? אולי? תראי ביד שהיא חרתה לה על היד. נו, תראה, שער. לא נפתח. שער. אברוס, מה כתבת? מנה זה כבר כל כך ישן, אלו. צריך לחרות על עצמך בשביל לפתוח. ומוביל לקומה 19, אפילו ידענו את זה. אולי תגעי בשער. טוב, שלא נצא לגעת עם החריטה בשער? גלגל דקסייב. נייס. זה המיקום, אה? יפ. אחד הסיבות למה אני אוהב לעבוד עם הפות, כי מיקום משנה. סייבינג טרו, 8.
אתה חוטף 3D100 דמג'. או שהיא פשוט מופיעה במקום אחר. בזמן שהיא קופצת הצידה, אבל נחרכת מאחורה, בזמן שהשאר עושה לה 14 force damage, ו... נורא. אה, זה עבד. ייי, אני קורא לה, ל... אין ג'זירה בלי אין. אל ג'זירה, כן. ג'זירה. רק ג'זירה. ג'זירה! חשבתי שאמורים לשמוע פה משהו מגניב, אני לא מצליח... אנחנו נדמיין ששמענו משהו מגניב, אירן. לא... טוב, בסדר. אוקיי, אז אני אשמיע הכל. אני אמצא את זה אחר כך. לא, זה יותר כזה... אהה! אוקיי, כאילו משהו נפתח כזה. כן, הוא עובד בדיוק כמו סטארגייט. אז... כן, אז... היא פשוט, ברגע שהשער נפתח, היא צועדת החוצה מהשלולית, ואתם פשוט רואים את הצלולית שלה על השלולית. מה קורה? כבר היינו פה? לא, לא היינו. היינו באזור אחר. נקודה אחרת. זכור לי שהיינו פה. כן. אוקיי, סבבה. טוב, שאלות, כמה שאלות מהירות. אחד, את יודעת... את יכולה להעריך כמה זמן עד שהרעידות ימשיכו להחמיר ולעשות חורבן שלא נוכל להתמודד איתו? הם כבר עושות את זה. הם כבר עושות את זה, אוקיי. מתי נגיע לנקודת העל חזור? האם יש לך הערכת זו? איך העיר שלכם נראית? לא וואו. אז כנראה שלא עוד הרבה זמן. מה זה לא הרבה זמן? שלוש ימים, 12 שעות ו-48 שניות. לא יודעת להעריך את זה בדיוק בלי לרדת למטה לראות מה הם עושים, ואני מעדיפה שלא לעשות את זה. למה את מעדיפה לעשות את זה? מה יש שם? אני דרך אגב, אני אספח עוד שניים. אוקיי, סבב. מה יש שם? את אלו שרוצים להרוג אותי? מדהים. מי הם? אפשר, אני מציע לך דברים. רוצה לשאול מי הם? אפשר לשאול מי הם, או מה הם, או מה הם יכולים לעשות, או כמה הם, מה שבא לך. או משהו אחר, אם יש לך רעיון יותר טוב. אבל מי הם יכול לעזור, לדעתי. תלבט, היא לא כנראה תגיד לי כך מי הם, אבל... יש משהו שיכול לעזור לנו להציל אותך נגדם? תרדו למטה בעצמכם ותטפלו בזה. ואז היא כזה מסתכלת, נראה שהיא מסתכלת אחורה לאנשהו, ונראה כאילו היא מקשיבה למשהו לרגע ארוך. עוד דבר אחד. רגנר אמר את מי הם בקול רם או בטלפתיה? בקול רם. כי אנחנו מתייעצים, אין צורך להחביא את זה ממנה. אז היא אומרת, תרדו למטה ותטפלו בהם. בהלסטר והדבר הזה. ואז היא כזה, שיט, גאללה גאו, וחזרת נימה לתוך השאר. בהלסטר והדבר הזה. הלסטר שם? זה המבוך שלו. כן, אבל הוא לא אמרתם שהוא היה בבית ספר, או שהוא פשוט מגיע מפה לשם כל הזמן? וואי, הבחור בבית ספר טען שהוא המנהל, אבל כל הוא נראה בדיוק כמו אייפן. אתה טוען שהוא לא היה כמו מה שאתה עשית? מה שאני אפיל? יכול להיות. אני חייב להגיד, הדבר הזה... מעביר בצמרמורת. למה? רגנר, מה הפחד שלך מכסף? זה אין לי פחד מקסם, אני פשוט אומר שזה מקריב שיש שני יצורים שנראים בדיוק אותו הדבר בשני, והם מסתובבים בשני מקומות ואתה לא יודע מי זה מי. אני לא יודע, זה מרגיש כמו לחיות בעולם הכפילים או משהו כזה. מסתבר
ולמה זה כזה מפחיד אותך שיש שכפול? זה לא הרי אמיתי. שנייה, אני רוצה לשמוע מה אלה רצתה להגיד. אמרתי אם יש כזה עולם, עולם. אני לא יודע, אני זורק, פשוט זורק את זה לאוויר, זה... תביא על זה, את מדברת עם מישהו ואת לא יודעת מי זה. אם זה הוא, או אם זה הכפיל שלו, או אם זה הכפיל של הכפיל שלו, לאן אנחנו יכולים להידרדר מכאן? מה הבעיה בזה? אגב, מפחד מאנשים שיש להם תהומים ושלישיות? אברוס, קודם כל אני לא מפחד מזה, אני רק אומר שבעיניי זה מוזר. עכשיו, אני יודע שיש דבר כזה תהומים, אבל תהומים זה דבר טבעי. הקסם הזה שבו הם זהים אחד לאחד בדיוק, הוא... אני מוצא אותו מוזר. אפילו תהומים הם... יש ביניהם משהו קצת שונה, הם לא בדיוק שכפול אחד לאחד. רגע, אתה מדבר כמו אברוס ואברוס כפו? כמו מה? אברוס ואברוס כפו. אברוס כפו? כפו, כן. כפו. כן, כן, כפו. כפו. הוא קר, אם אתה לוחץ את היד. אוקיי, אני הולך להתעלם מזה, כי מה חשנו למה... מה הכוונה שלך כאן? כמו כן, אני די בטוח, אני די בטוח ששיר יודעת וכנראה גם אברוס יודעים שהם צריכים רק לצאת מהאחוזה, ללכת לקצה הבלוק, להיכנס לספרייה של הדרגונבורן, לבקש ממנו את הלחש אלטר סלף, ואז אברוס יכול לחכות כל מישהו שהוא רק רוצה. יש לי את הספר, את הקסם אלטר סלף. היינו צריכים את זה כדי לפתוח... כזה של תמנונים. היינו פותחים את זה של הדרקונים זה! טוב, בכל מקרה השיחה הזאת לא מובילה לשום מקום. שנמשיך, אנחנו מבזבזים אור מהרה. אוקיי, בסדר. אגדר. בגלל זה זה אור מהרה, כי זה לא באמת משנה. טוב, קדימה, בוא נלך עוד לדבר. הדבר היחידי פה שבאמת מפיק אור זה הקסדה של שיר. לא, זה נמצא בצ'סטפלייט. טוב. אוקיי. נעלה. אתה יכול לסגור את האורה. יש אור, היא לא מחבאה אותו בינתיים. מצאנו עוד מערה. סם קופץ הריש למחליקה על הקצה של הצוק, הוא תופס את עצמו וגורר את עצמו חזרה. לא, סם! סם, אתה בסדר? רק רציתי לבדוק אם אני יכול לעשות את זה, התשובה היא בקושי. אתה רוצה להביא לסם את הרופ אוף קליימינג? הרופ אוף קליימינג הוא בתוך הבור. אין לו הגדרה של משקל? יש לו הגדרה של משקל, אני חושב שסם נמצא בה. מה ההגדרה? אם אתם רוצים את הרופ אוף קליימינג מהבור, אז קחו אותו מהבור. כן, אבל הצלחה. 3,000 פאונדס, למען האמת, זה יחזיק אותו. נייס. הנה. סם, קח לפעם הבאה. אוקיי. תמיד תזכור, אם אתה יכול למצוא דרך יותר קלה ונוכל לעשות דברים, אז שווה. רגע, היינו שם למטה, בואו למעלה. אוקיי. אז סם, איך אתה נהנה בינתיים מהמסע שלך? אני מתחיל לחשוב שאולי זה מספיק לי. אתה לא מרוצה להמשיך לחקור ולראות את כל המקומות החדשים? לא, לא, זה היה מעניין, וגם לבוא לעיר זה מעניין, אבל אני קצת... הומסיק? לא הומסיק, יותר חושב על זה שאני לא מרגיש שאני באמת כבר לומד פה יותר מדי, ועכשיו כשסיימנו את התוכניות לגוף, אז אולי אני אלך לעזור לגמדים לבנות כאלו. האמת היא שזו מטרה טובה מעין כמוה. אם אתה מתכנן באמת, אם תחליט בדעתך שזה באמת מה שאתה רוצה לעשות, אני אשמח להעביר איתך רשימה של רכיבים שתוכל כבר להעביר הלאה, כדי שהם יוכלו להתחיל לעשות תחנות של הדברים שאני צריך, שכשאני אגיע אני אוכל לעבוד על זה גם שם. אוקיי, זה רעיון. זה מעניין, כאילו מישהו אחר יחקור את זה ואז... סורי, נמשיך. כן, פה קורה משהו מעניין. אתם רואים את ההתחלה של עוד נחל של של עוז שנוזל בקצה המנהרה שאתם רואים הוא נוזל צפונה, אבל פה יש נחל שנוזל לכיוון שלכם, ו
נראה כאילו הוא ממלא איזשהו שקע ברצפה, ואתם רואים שהוא זז יותר, בסדר, שהוא זז יותר מאשר סתם לזרום. מה זה יכול להיות? עוד עוז? לא ניכנס אליו? יש רק דרך אחת לגלות. ניכנס אליו. לא, פשוט להתקרב ולראות מה קורה. אחריך. שיר מבודקת אם מלודי מצליחה לזהות משהו בפנים עם הבליינד סייט וזה. האמת חשבתי שתרצי לעלות על המטאטא כדי שלא תרצי לדרוך על זה. אפשר להתנקות. כשאתם מגיעים לשם, מתוך האוז, פחות או יותר כאן, מתחילה לצאת צורה שחוץ מזה שהיא נוזלת בוץ וחומצה, היא נראית כמו צורה של בן אדם, ולאט לאט הפרטים שלה נהיים יותר ויותר מוצקים, וזה נראה כמו משהו אולי ראיתם בעבר, פצלים ודמויות של הלסטר. רק הוא עומד שם, כולו נוזל בוץ, ואז הוא מרים את המטה שלו קדימה, המטה המוזר שמחזיק ביד אחת תמיד, ונראה כאילו הוא מחווה אותו לכיוונכם, אבל יותר מזה, שום דבר לא קורה. You shall not pass! אבל רוס, אתה רוצה להטיל דטק מג'יק או משהו? או... שוב, תן לי 10 דקות. בלת. ומעבר לפינה דרומה, אתם יכולים לשמוע מין קול קצבי כזה. לא כמו המוזיקה, אבל כמו מישהו מדבר. אוקיי. בקצב. מישהו שר ב... מדקלם? יותר מדקלם, כן. אברוס, לוקח עוד זמן להטיל את זה, אני רוצה להיכנס לראות מה קורה שם. אני בעצם... תן לי עוד 7 דקות. אני בינתיים מטיל death word על עצמי, כי... למה לא? אני הייתי גורשם לעצמי. לא הטלת עצמך כבר death word? בעצם אני מסומן עם death word. יש לי עדיין את המגן. אז שכח מזה. זה המגן, כן. דברים. בדיוק. נכון. זכרתי משהו כזה. אוקיי, מה הכסף? There's nothing. טוב, אז שיר מתקדמת. בקצה... למען באמת שיר יכולה לראות לאורך החלק ב... Okay. מערה הדרומית שיכולה לראות פשוט יצורים קטנים על רגלי תרנגולת פשוט הולכים בשיירה מצד אחד לצד שני וכזה עושים כזה אומרים ממלמלים איזשהו מקצב בשפה שאתם לא מבינים חלק מהם נראים כמו קוביות חלק מהם כמו צורות יותר מורכבות חלק צורות יותר פשוטות אבל הם כזה הולכים כזה יש את צורי תרנגולת מוזרים בוא נמשיך לכיוון ההפוך וגם הם נוטפים בוץ וחומצה ודברים כאלה. לא מעניין אותך לבדוק מים? אולי אפשר לקח. האם מזהה מה הם הדברים האלה? מה? האם אני מזהה מה הדברים האלה? אוקיי. אני יודע מה היית מגלגל בדרך כלל בשביל זה, אבל הפעם זה לא, כי הם לא בדיוק עונים להגדרה הרגילה של זה. אז אני אבקש שאתה תגלגל לי... religion. Religion. Yes. Do I have any of those things available here? זה 14. 14 זה לא רע. אבל אני רוצה נגיד את הזה.
הוא נראה לי יחסית פשוט. כן, אלה יצורים פשוטים. הם, אתה כנראה זכרת אותם, הם לא פרק נורא חשוב בלימודי מישורים, כי אם שמים לב אליהם, בדרך כלל להתעלם מהם זה מספיק טוב. אלו כל מיני סוגים של מודרונס, כנראה עשויים מבוץ ואוז. שזה מודרון? מודרון. מודרון. כן, יש להם שפה משלהם שאף אחד אחר לא מדבר. איזה... מישור? רגע, מודרון? מישור האורדר? כן, מודרון מגיעים ממישור האורדר, מישור הלאפול. איך קוראים להם? מקנוס. אתה אומר? מגיעים ממישור האורדר. כן, זה בדרך כלל חלק מהלימודי מישורים שלא ממש מתעסקים איתו, כי אם אתה מגיע לשם, אז אתה לרוב בצרות צרורות, ואם אתה רואה אותם בכל מקום אחר, להתעלם מהם זה מספיק טוב. המשחק Game Paused. Game is Paused? Yes. Sorry. הכל טוב. אוקיי, אז... הולכים לכיוון השני, מסתבר. כן, יש פה איזו ירידה מוזרה ועד המשך למעלה. כן, יש פה ירידה, בוא נלך. יש כאן גם משהו בפינות. דרך אגב, כשאתם הולכים לכיוון, כשאתם הולכים לכיוון צפון, זה קצת בירידה. כי לשם העוז זורם. אוקיי. רק שתדעו שצצתי וגם יש דרך... שהיא כמעט לכיוון שהגענו ממנו. זה מעניין. אני לא יכול להזיז דברים. Yes you can. לא, לא, אני לא מצליח. מה הבעיה? איך שם יעבור כאן? זה לא קודם תמיד התנועה שלי. It can squeeze. It's a squeeze, כן. ומלודי נתקעה לי מאחור איפשהו. בסדר, נביא אותה מיד. עד שהצלחתי לגרור אותה, אתה עושה פוז. אני מניח... תקנו אותי אם אני טועה, אבל אני מניח שרגנר ואברוס פשוט יוצאים מהמנהרה הצרה הזאת איפה שהיא נפתח קצת יותר. רואים שכזה נחל של אוז זורם לפה, זורם לשם, זורם ל... למה לכל הרוחות יש ספינה באמצע המערה הזאת? אנחנו נתקלנו כבר בספינה שבורה אחת. Yes, but this one is a hole. כמה זה מפתיע אקסטרה ספינה, נו באמת. אה, אבל זו ספינה... זהו, היא נראית... זהו, דבר ראשון, היא בחתיכה אחת, עד כמה שאתם יכולים לראות. היא נראית כאילו עשויה מעץ מאוד איכותי, שבכל מהכיוון שאתם רואים הוא עדיין... במצב טוב, יש לה כל מיני סנפירי מתכת בולטים, ואתם יכולים, למרות שאתם צריכים להתקרב יותר כדי לראות את הפרטים, אתם יכולים לשים לב שהראש שלה יחסית מוזר, וגם העיצוב שלה די לא סטנדרטי. וגם היצורים פה מאוד לא סטנדרטיים. האמת אני עדיין לא רואה ספינה. מה היצורים האלה? שיהיה תעצור אתכם, מה זה היצורים האלה? שאלתכם בקשר למה שכתבתים? זהו. אז... כשאתם, פחות או כן מגיעים לשם, לאמצע המערה הזאת, אז אתם שומעים את ה... כשבליסטה על הסיפון מסתובבת לכיוונכם. אפשר לראות שמאחוריה... לא יודע אם זה יעבוד לי. אורקים. מה שנראה כמו, וכן, טיפוסי אורק, רק יותר כחול סגול וקצת יותר גבוה מאורק רגיל. פשוט עומד שם ומכוון עליכם את הבליסטה. וכן, יש שם עוד כמה, מכוונים לכיוונים אחרים. אני מרים את היד ככה. רגע, באנו לשלום, אנחנו לא מתכוונים לתקוף אתכם אם אתם לא תתקפו אותנו. אני רק לוודא שוב מה ההנחיות שלהם. ההנחיות שלהם זה להביא את... שיר משתמשת בקומנדוורד כדי לכבוד את האור מהג'ם שלה. אוקיי. ההנחיות שלהם זה להביא את הספינה.
רגע, זה שאנחנו באור ומכוונים עלינו בליסטון זה לא טוב לנו. הם מתוקפים אותנו בלי עם יתרון, כי אנחנו לא רואים, כי אתם לא רואים אותם. כאילו אתכם הם תוקפים ביתרון. תגידו, לעוד מישהו מופיע reload application באתר פתאום? לא. מוזר. לחסת escape כנראה. צודק, איזה קטע. כן, אז כרגע הוא פשוט מכוון אליכם את הבליסטה, ונראה באמת שאלה של הדור גם שמו לב, הם כרגע לא עושים משהו בנידון. הוא פשוט עומד ככה ומכוון אליכם. אתה מדבר קומן. זה אמור לי לשמוע כמו שאלה, אבל זה אתה מדבר קומן? אתה יודע, זה כאילו אתה אומר לו שהוא מדבר. אני פונה אליו בדרקונית. אתה מדבר קונית. אלפי. אתה מדבר אנדר קומן. סלסטיאל. שיר. ואני בא ונוגע בשיר. טאנג. אתה מדבר איתי? לטאנג זה שאיזשהו טווח או משהו? לא. טאץ' על המטרה. אבל מעבר לזה? אבל אז תכניס אותו לתוך הבור. איזה פועל. יש לדחוף אנשים לבור ולדבר. זה יעבוד. כן, השאלה באיזה מחיר. אוקיי, מה שיר אומרת בדיוק? שלום, אתה שומע אותי? הוא מהנהן פעם אחת. אפשר לדבר איתכם? יש מי שאפשר לדבר איתו? הוא מהנהן עוד פעם. אוקיי, אני יכולה להתקרב כדי לדבר איתו או שהוא אמור לצאת החוצה? הוא מנדיד בראשו לשלילה. לא לצאת הוא לא יוצא החוצה? אני לא יכולה להתקרב? שמת לב הנגטיב, אני מקווה. אז איך אני אמורה לדבר איתו? לא לדבר איתו אז. עבדת עליי בהתחלה כשאני יכולה לדבר עם מישהו. אז לא עבדת עליי. הוא נמצא בתוך הספינה? על זה גלגל שכנוע. לא investigation, persuasion, אני מצטער. כן. האם זה כישלון? זה לא עניין של כישלון או לא. הוא שואל האם הוא צריך לגלגל יותר, שוב, כגלגל גבוה יותר. גלגלת פחות מ-10. אז אני מניח שזה כנראה כישלון. הרול ריזולט הוא פחות מ-10. אני מבין אותך, גלגלתי 1 או 2. אוקיי, אני לא אמרתי שזה 1 או 2. אין אפשרות, האמת 1 זה האפשרות היחידה שזה מתחת ל-10. לא, הוא אמר שהגלגובייה גלגלת מתחת ל-10. אמרתי, הרול ריזולט. לא, דייס ריזולט, די ריזולט. די ריזולט, אז זה כן היה הקובייה מתחת ל-10. הקובייה הייתה מתחת ל-10, זה התכוונתי. אוקיי, חשבתי הטוטל. זה לא משנה, בשני המצבים אני חושב שאתה צריך לגלגל בכל מקרה, כן. הוא מסתכל מאחור על חברים שלו, והם, נראה שהם בוהים אחד בשני לכמה שניות ארוכות, ואז הוא פשוט חוזר אליכם, ו... הוא אומר, שיר שומעת, אתם לא יכולים לעלות, אבל לכל אחד אחר זה נשמע כמו נחש נחנק. או, הוא נחנק, צריך להציל אותו, לא מחברים שלו לא עושים כלום. הוא מדבר, רגע, אז אני יכול לעמוד ליד הספינה ולנסות לדבר איתו? לא. אם אני אצעק הוא ישמע אותי ויכול לענות? מה מתאים לאנג'ינירינג צ'ק ב-D&D? טינקר טולס? כן, אני כבר טינקר. אבל איך אתה מיומן לזה? אז זה פשוט אינטליג'נס. לשיר. שיר שואל את זה טוב. מי שרוצה מוזמן לגלגל אינטליג'נס. שיר.
רק אברוס, אוקיי. אז בתגובה למה ששיר אומרת, הוא מסתכל למטה ומתעסק עם משהו בליסטה, ואז דורך על משהו, ותושבים מין כזה קצ'ינק, ואני מניח שאברוס עושה את החישובים המנטליים בראש שלו, הם פה כבר הרבה זמן, כנראה שהם כבר טענו וכבר דרכו את הבליסטה, that was the safety. טוב, אז אני מניחה שאתה אומר משהו בקשר? אני אגיד בקשר, גליאס. טוב, אז אם אתם לא רוצים לדבר איתנו, לעשות עסקה או לשלוח אותנו לעבוד, אנחנו הולכים. ביי. בקשר אתם, אנחנו באמת עוזבים? טוב. מה יש לעשות פה? רגע, את יכולה רק, דסטיני, את יכולה לשלוח את עזרה להיות בלתי נראה ולהסתכל על שם הספינה או משהו? מעניין, קרן אותו. שם הספינה. שולחת את עזרה כשהוא בלתי נראה לעשות סיבוב סביב הספינה. אני לא יודע אם הוא יודע לקרוא את השפה הזאת. כן, אבל אם הוא יכול לתאר או לגרום היא תסתכל ותכתוב את זה או משהו. לא צריך להיות ממש בלהעתיק אותיות. אל תשכחו להתלהחיק את הדמויות שלכם קצת לפני שערן יחליט שהגיע הזמן שהם יורים בנו. מר אברוס ורגנר, כאילו, ואפשר תמיד לחזור אליהם אחר כך, חברים, זה בסדר. מה שהוא אתם שולחים את עזרה והוא עושה סיבוב באמת על הצד שקרוב אליכם בקדימה של הספינה. באמת בואו ניקח אותו לשם כדי שהוא גם יוכל לראות לכם יותר. איפה הוא? זה. ניפ. אז כן, שם הוא יכול לראות שיש עוד בחורצ'יקים בליסטה מקדימה. הראש של הספינה הזה אכן נראה די מוזר למה שהייתם מצפים שזו ספינה רגילה. הוא יכול לראות שהסיפון די אחיד, חוץ מזה שיש לו פתח אחד עגול מברזל, זה מכסה מברזל על איזושהי נקודה קרוב לקדימה, וכל מיני חורים בגדלים שונים בעץ של הסיפון, כאילו משהו פגע שם. ועל הצד הקדמי של הספינה כתוב את זה, הוא יכול לשדר לך את זה. Wonderful. טנקס עובד רק על דיבור ושמיעה, עובד גם על... טנקס זה לדיבור. טוב, אני רוצה לרשום את זה על נייר הכי ברור שאני יכול. יש לך קליגרפי? זה פרפורמנס כדי להעתיק אותיות, זה לא כזה... לא, זה... זה לא קשה כל כך להעתיק. זה לכתוב את זה, אבל בדיוק איך שזה, וזה לא כזה קל עם הג'יפה. זהו, הייתי חושב שזה בגלל שזו שפה כל כך מוזרה, זה יהיה דקסטרטי קליגרפי. כן. איך לא... איך את לא פרופשיונס בקליגרפי? רק בשביל הרגע הזה. אני אומר שהייתה לי פעם בולטין פרופשיונס בקליגרפי, כי התבלבלתי בין קליגרפי לקרפנטרי. אני לפעמים אוהב לקחת קליגרפי, זה מין תחביב כזה של נובלס, אז אני אוהב לסמן אנשים שחושבים על עצמם יותר מדי ככה. כן, אבל אתה יודע כמה כבר צריך להשתמש בזה? למשל? הנה, אנחנו עושים קמפיין כבר 4 שנים, פעם ראשונה. נו, אתה רואה? היה שווה? דקסטרטי, ואם יש לך קליגרפי אז גם עם פרופישנסי. אז רק דקסטרדי. רגנר, בריך אותה. שור, שמורדין יברך את ידייך. תשלח למורדין שאין כבר. יש גבול כנראה כבר. כן, gods help those who help themselves. כן. אז אתה רואה כזה דסטיני, ועשה כזה להתרכז במה שעזרה רואה, ואז לצייר משהו על החול ברצפה כזה, וזה די נראה כמו ג'יבריש. אני
טוב, אברוס, תראה עצמך את הטקס שקורס שפות ותשלח את תופר לראות. תעשה טקס שקורה של... כן, אבל בוא נצא מפה, זה לא יראה חשוד מדי. נלך דרום. קצת? בוא נעמוד פה דרומה או... אוקיי. ללכת, ואז אני אקח 10 דקות. בוא נגיד את זה ככה, קשה לפגוע ב... ינשופים בליסטרה, וזה טיפשים. לא יודע, אולי הם לא אוהבים... אתה מקוטע שוב. אולי הם שונאי ינשופים. אז בוא נראה... נראה לך ששונאי ינשופים יחיה? איך comprehend languages יעבוד על ינשוף? לא, הוא משתמש בחושים של הינשוף פשוט. You must be touching the surface. You must be touching... בסדר. אתה, האם היית מגדיר את זה כטאץ' מבחינת טאץ' ספל שאפשר לעשות דרך פמיליארס? רגע, comprehend language itself. זה self. יכול אותי לחשי self על הפמיליאר? You can also understand any written languages that you see. But you must be touching the surface. לא, אבל יש קטע של touch spells, אפשר להטיל touch spells דרך הפמיליאר. ובנוסף, אם הוא משתלט על החושים שלו, זה לא גם חוש מגע של השוף? לא, רק ראייה ושמיעה. הבנתי. טוב, אז זה הזמן... You can do it, you have to be there. אז זה הזמן לשים comprehend languages בטבעת ולהביא אותה לעזרה. או בואו נוותר על השם של הספינה ונמשיך הלאה, זו גם אפשרות. או שזה יכול להיות גם מעניין לדעת בכלל באיזה שפה זה כתוב. זה כתוב בג'יבריש, ריין, כולם יודעים את זה. רגנר, למה אתה מוותר על שמות כל כך בקלות? תביא על הרגנר, בוא. תראה, אם היה ניתן, אני הראשון שהיה שמח להגיע לשם ולחקור את הספינה הזאת, זה נראה כמו מבנה מכני מעניין למדי, אבל... נראה אפילו לא מהעולם הזה, ואתה פשוט מוותר. הם לא נראים פשוט מאוד נחמדים, החבר'ה האלה שם. מי היית נחמד למישהו שאתה פוגש במבוך? אנחנו לא נחמדים. אתה לא יכול לחזור ולהרוג אותם. אנחנו לא מכוונים, אבל אנחנו אבל... אתה יודע, ניתן לדבר איתנו. שיר מנסה לפנות לכל יצור שיש לו פה, ומנסה עדיין ליצור איתו איזשהו קשר. גם ליצורים שאין להם. נכון. נכון. אפילו לימדתי את דסטיני את החשיבות של לדבר עם פסלים כשהם מדברים איתך. אוקיי, על זה אולי ניתן לוותר, אבל אוקיי, בכל מקרה זה רק מדגיש את הנקודה שלי, אנחנו ניתן לדבר איתנו. אתה מבין, אברוס? כן. הם לא היו מוכנים אפילו לדיאלוג. רגנר, תראה, המקום חפור מוזר. יש פה הרבה אבנים. כמובן, זה בגלל התופעה של ערן. של לפעמים יש אבנים. יש גם משהו בחשיכה. זה התופעה שלפעמים יש אבנים. תעצרו, יש משהו בחשיכה. אוקיי, אז עצרנו. רגע, אני... אוקיי. אני צריך רגע את הנוט בצד השני, כדי שיהיה יותר נוח לקרוא. אוקיי. אתם מגיעים, כן, יש המון חצץ על הרצפה. התקרה פה 20 פיט, אם מעניין אתכם. וכן, יש פה דיפיקלטי ריינג' ששוב שכחתי לצייר. במרכז החדר עומד מה שנראה כמו ביהולדר מרחף ליד עוד שער כזה שעשוי מסטנדינג סטונס, רק שהם לא בדיוק אבנים, הם גבישים חצי שקופים, ונראה שיש משהו בפנים, אבל אתם לא מסוגלים להבחין בזה מהמרחק הזה. אברוס, הביולדר על מת או לא? זה בינתיים. אברוס, הביולדר על מת או לא? זה ביולדר על מת או לא? גלגל... מה מגלגלים הביולדרס? אני מגלגל שאני תקוע בתוך... יכול להיות שאתה תקוע בתוך טיריין. תן לי רגע. רגע, בתוך הקיר. כן. אני הולך ראש בקיר, תמיד אמרו לי את זה. אוקיי. בשביל... כאלו? באמת, מה זה הדבר הזה בכלל? it's that thing. לא, זה straight intelligence.
אוקיי. של אברוס? אברוס טהה, אם אתם רוצים גם, אז פשוט ייקח את הכי גבוה. באמת, יש לשיר סיכוי לעקוף אותו וזה יהיה משעשע, אז בואי נעשה. לא, אין לי סיכוי לך. יש לי סיכוי מאוד מאוד קטן לעקוף אותו. זה טבעי שהיא עוקפת אותו. לא. זה היה טבעי הלא נכון. אוקיי. זה... כולם פה נורא חכמים. זה בסדר, צריך רק אחד שיחר. את יודעת שפעם בדקתי מה יש לאחד כזה בתוך העין ולא היה שם שום דבר יפה? הדבר הזה זה לא ביהולדר, זה לא אבריישן. זה צמח שגדל להיות דמוי ביהולדר כדי שיעזבו אותו בשקט. It's a gas pole. שצריך להיראות כמו ביולדר כדי להפחיד אנשים. סליחה, לא התכוונתי לכתוב את זה באותה שפה מוזרה. מה הצמח אומר לנו? איראן, המשחק עדיין בפוז. נכון, השאלה אם אברוס רוצה לשאול עוד שאלות על הדבר הזה. אני עדיין לא רואה איפה אני רואה... פשוט תחפש את ה-Creature Recognition Mechanic. למה אני שולח אותי עד עוד? לא ברק, באנגלית, בבקשה. Creature Recognition Mechanic, אני שם את זה פה בצ'אט. זה גם רעיון טוב. לאנטר. הנה. אוקיי. יש 17 נקודות, נסתבר. כן. מה אתם רוצים לדעת עליו? מה, Defense ו-Alignment, אלון? רגע. יש, רגע, גספור זה לא אלה שמתפוצצים לעינן של רעל. שנייה, איפה? מה שאלת, אילם? גספור זה לא אלה שמתפוצצים לעינן של רעל שנפגשנו בהם לפני זה. common enlightenment וה-obvious ו-hidden offense. כן, common enlightenment, בוא נתחיל. common what? alignment. אתה רואה את זה? הראשון, common alignment. One point. Oh, אוקיי, אצלי סתכלתי על משהו אחר, כנראה. צריך לעדכן את הרשומות אצלי. common alignment. unaligned. צמח. אוקיי. ל-offensive? obvious offenses שאתה יכול לראות לפי המרקם החצי שקוף החיצוני שלו זה ש... והדברים שזוכלים לו בפנים והטנדרלס הוא כנראה בא ודוקר אותך ומרעיל אותך. והידן אופנסיב משהו? הידן אופנסיז שמעת? זה כנראה סיפורים אנשים שחשו ש... תקלו בדבר הזה ושרדו לספר. הדבר הזה פשוט מתפוצץ לך בפרצוף and that alone could kill you. Vulnerabilities? מה? Vulnerabilities? No vulnerabilities. No vulnerabilities. כמה עוד יש לי? שש. אתה רוצה רזיסטנס? אימיוניטי? אתה רואה פה עם רזיסטנס או... רזיסטנס ורלטיב HP או משהו כזה. דאמפסטאט. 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 אחלה. אתה יודע מה? אני כן אגיד לך את זה ככה ותפרש את זה שאתה רוצה. Almost all of them. יש לו הרבה דברים גרועים באותה מידה. כנראה. מה שאתם יודעים על הצמח הזה, זה שהוא בעיקר משדר אל תתעסקו איתי, שזה רעיון רע, וחוץ מזה, זה מה שיש לו. הוא משדר את זה כי הוא לא כל כך טוב בלהגן עצמו. כנראה. טוב, חברים, בוא נתרחק רגע. קח כמה צעדים לאחור ונפציץ אותו מרחוק אם זה מסוכן. כן. לאחור. אוקיי. קדימה אחורה, חבר'ה. קדימה אחורה. בבקשה, אנשים ש... קדימה אחורה.
אתה יודע שאי אפשר להתקדם לאחור, נכון? זה כמו שאי אפשר לסגת קדימה. טוב, שיר יכול לעשות משם טארגט? אני חושב שאני אסגת קדימה. אתה רץ לתוך קווי האוהב ועובר אותו. דסטיני, את גם הולכת לאחור? זה נקרא הסתערות. לא, אתה לא מנסה לחסל את האוהב. זה לא משנה, אם אתה רץ... זה לא משנה, ההגדרה של הסתערות היא פשוט ריצה... לא, ההגדרה של הסתערות היא להתקוף ולהילחם. אתה לא מנסה להילחם. לא, ההגדרה של הסתערות היא פשוט... המעבר לכיוון האויב בצורה מהירה. טוב, חברים, עוד 3, 2, 1. עכשיו הוא מחפש בגוגל את ה... You don't have line of sight. You don't have line of sight. אני רואה את זה. לא. זה לא I know, אבל זה לא נחשב. אוקיי, משם בסדר. Don't bother to roll. Whatever. ה-AC שלו כל כך נמוך וה-HP שלו כל כך נמוך שהאמת אין לך, אתה לא צריך לטרוח לגלגל, אבל הוא עושה פשוט פוף וממלא את כל המערה הזאת באבק וספורז ודברים כאלו. גלגל קונסטיטושן סייב. אם זה לפוינטר שיר חסינה. בסדר, גלגל קונסטיטושן סייב. You're exhaustion. You're exhausted. 20. זה מגיע עד אליכם, ואולי משיק הזה ננסה לא לנשום את זה, אבל זה קצת מדגדג את האף. גלגל קוף 100. 3. Wild magic. מבחינת כל השאר אתם רואים את שיר phases out for a second וכאילו היא בסוף של ערב שתייה רציני, ומבחינת שיר מה שהיא רואה זה תמונה שלוקח לרגע לשים לב שאין לה depth perception, ומצד שני היא רואה את אותה סצנה מ-10 זוויות שונות. יש יצור קטן, אפרפר וחיוור, רץ במלוא הכוח שלו בזמן שאת רודפת אחריו, ובאמת יכולה לראות בקצוות של התמונה הראשית פליילינג כאלו טנטקלס עם עיניים בקצה. ואתם עוברים ביחד דרך מנהרות ועצי... עצי פטריה כמו שראיתם אצל הדראו, וחלק מהם זורחים, חלק מהם זזים הצידה, ותלת לך מתקרבת אליו, מתקרבת אליו, מתקרבת אליו, וחוזרת למציאות. טוב, אפשר להתפזר? כן, הוא לאט לאט נעלם. טוב, בוא נמשיך. כן, הכל טוב. רצתי אחרי יצור אפור קטן. מה זאת אומרת? זה בדיוק כמו שזה נשמע, מה זאת אומרת? למה זה לא מזיז את הדמות? זה שער של אליסטר, אני מניח, כמו מה שראינו. יפ. כמו שאמרתי, זה נראה כמו עוד שער שעשוי מסטנדינג סטונס, אבל במקום שני מנהירים כאלו שעומדים, הם עשויים מגבישים, ויש משהו בפנים. זה למרות שזה מעורפל ו... out of focus, אז אתם לא יכולים לראות בדיוק מה. זה נראה כמו... זהו, מקרוב עכשיו אתם יכולים באמת לשים לב שזה איזשהו יצור גדול עם כנפיים, והוא... עד מאוד שכם לא יודעת לזה, אבל זה סוג של... הוא נראה כמו בסרטי מדע בדיוני ב-Suspended Animation. האם הדמות שלי יודעת מה זה הדבר הזה? מה זה היצור? יאללה, בוא נעשה את זה שוב, גלגל רליג'ן, בחיסרון. או וואו, בחיסרון אתה נותן... כן, כי אתה לא ממש רואה הרבה פרטים פה. טוב, 5. 5. You have no fucking clue. אוקיי. מישהו אחר יש מושג? קשה לזהות אותו מכאן, לא רואים אותו בבירור. וחשוב מציין, חשוב מאוד, השער הזה.
אם כי מהניסיון שלי יש לו כנפיים, זה אומר או שהוא טוב מאוד או שהוא רע מאוד. זהו, חוץ ממה שאמרתי עד עכשיו, אין פה שום סימן אחר על השאר. אין פה שום דבר שקופץ לכם כאומר לכם איך צריך לפתוח אותו. יכול להיות שזה דביל או פינד או סלסטיאל. אברוס, מה זה? מה אני רואה על זה? אתה יכול לדעת אור רגע? גלגל רליג'ן בחיסרון. חיסרון זה אלט או קונטרול? קונטרול. קונטרול. 28 מאיפה אתה מנפיץ את הדבר הזה? יצא לו 2.18. וואו. זה אברוס, אני מבקש. זה על השתי אחדים טבעיים שיצא לי אתמול. למה אתה מוציא את זה עליי? מה אני עשיתי? אני לא קשור לזה. לא, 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 אירן, זה לא קשור. זה שאני ואלה שלנו הגענו אחד טבעי ולדעת על הצמח. ממה שאתה יודע עליו, מזה, זה שזה... זה נלפשני, זה שד, as in demon, one of the bad ones. אתה יכול לכתוב לי את השם? למה אני כותב באביסל? טוב, יאללה, תמשיך לעשות את הדבר שלך, מלפשני. דימון? דימון, כן. Do your thing, אברוס. זכור לי שיש משהו עם נלפשני, שאולי אני טועה. אבל יכול להיות לא יודע, אבל השם עצמו מאוד מוכר. לא, היה שער אחר שהיינו צריכים בשבילו אימפ כדי לפתוח. כן, אבל אני יודע על איזה שער אתה מדבר, השער בקומה 6, לדעתי. דסטני, אתה יכול לבקש מעזרה לנסות לדבר איתו על זה? הוא מדבר אביסל? דבר ראשון, מה עוד אברוס רוצה לדעת? על נלפשני? כן. טוב. נראה לי, אני ממליץ להתחיל מ-resistance, immunities ו-vulnerabilities. כי יש מקום שאני צריך ללחם בו. 15. יעלה לי בדיוק 15. זה למזמז הכל. לא, זה עולה 5 ועוד 4 ועוד 3. למה? 7, 12. 5, 4, נכון, תגלתי אחד למטה. זה 12. אז... 12, ואז יהיה לי עוד 3. זה המלצה שלי. You do you. אחד שאנחנו צריכים לדעת, אולי אני כאילו מפחד, כי יש משפעים פעם, הדברים שאתה צריך לדעת הם מה, איך הוא תוקף. לא, הדברים שאתה צריך לדעת זה לדעתי. המטרה שזה ירוץ קצת יותר מהר. כדי שכשאתה תוקף אותו, אז אתה יודע, זה לא יתבזבז לך התקפה, אבל... כן, אבל אם אתה יודע איך הוא תוקף, אתה גם יודע איך להימנע מזה. טוב. אז אני אתן לי 5, 4, 12, ואז יישאר לי 3. ו-3 אני יכול לקחת... לקחת הרבה ב-3. שוב, תגיד לי vulnerability, immunity ו-resistant, ואני אחר כך... אוקיי, רגע. vulnerability... אין לו. רזיסטנס מהיר בטח זהו, אני רוצה לקחת את הכי ברורים קודם. כן, אבל כתב רזיסטנסס רבים. כן, אבל זה 3 פר. כן, רזיסטנס לפייר. ומה עוד רצית? אימיוניטיז Non-magical physical damage. אתה רואה? זה היה חשוב. אז אפשר אפילו עוד רזיסטנס לקחת בזה, אז כנראה יהיה קולד או משהו כדומה. בוא ניקח איזה סטאפ, יאללה. עוד רזיסטנס? אז כן, קולד. גם... פייר אנד קולד. זה מה שיש בדרך כלל לדימונס. אוקיי. אוקיי. טוב, אז עזרה, יכול לדבר איתך? טסטני? אני יכולה לדבר איתך.
אז דברי איתו. דסטני יודע את הביסל? יאפ. דסטני, תיזהרים, שדים, יש להם דרך לרקום עסקאות ערמומיות כשאת לא תשים לב לאותיות הקטנות לא, ולפני שאת יודעת. לא, רגע, זה סטנים, זה סטנים. במקום דסטני הייתי לפי מסתובב את הרע כזה. Are you being racist right now? רגע, זה סטנים, זה סטנים. אני רק אומר, כל היצורים... אומר שדסטני עושה עסקאות לא חוקיות בעצם. כן, לא היית צריך לחלוט. כן, תארי, תארי, קראת לו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. כשהיא מדברת, תנו לו לדבר, אוקיי? אני יודע שהיא... אני לא רוצה להשאיר אף אחד, אבל היא עושה את זה לעתים קרובות, אז תנו לו לדבר, לעתים חוקות, אז תנו לו לדבר. בדיוק. כן. כן, אז רגנר, לא היית צריך לחתום על העסקה איתי אם אתה כל כך חושש משדים וסטנים? אני קודם כל, אוקיי, אתם אוהבים להשתמש במילה חושש. אני לא חושש משום דבר, יש דברים שאני מודע להם ונזהר מהם, וזה לא אותו דבר כמו לחשוש, אז אני רוצה שתמחקו את המילה הזאת מהלקסיקון שלכם, כי רגנר לא חושש מסתנים ושדים, רגנר משמיד אותם ומחזיר אותם לגיהנום שממנו הם הגיעו. זה דבר ראשון, ואני מקווה שזה ברור לכם. ואז אתם שומעים קריק מהמנהרה של קריירתם כשסן נדחף נימה. כזה, שכנראה הקפיץ את כולם. וכמו שאמרתי, ודבר שני, את, לפחות לפי מה שאני יודע, לא שטן או שד, אלא אם כן תרצי לתקן אותי. לא, פשוט אם אני אדבר ככה על גמדים וקרוביהם, אתה כנראה תיעלב. את מטוענת שיש לך קרובים של שדים וסטנים? אולי. בקיצור, זה לא עניין כאן. זה בדיוק העניין, זה מה שאת אמרת. תראה, יש לנו כאן איזשהו שד שאנחנו נסגור את אותה. אתם רוצים לשאול אותו עושה כאן, משהו כזה? שאלי אותי איך עוברים בשער, למי אכפת מה עושה? אז אני מנהל עליו באביסל ושואלת איך עוברים בשער? אין שום. הוא לא זז. אולי צריך להעיר אותו בשיר דופקת על הקריסטל. כן, אני עוברת לאינפרנל ושואלת אותו. גם אין תשובה, ושיר, כשהיא דופקת על המנהיר, אז יש קצת תהודה בפנים, אבל היא מאוד חלשה. אוקיי. הוא לא עונה, או שהוא לא מבין, או שהכוסים יעשו שהוא לא שומע. לא רואה, לא מבין, לא שומע, זה כמו בדיחה על כמה קופים. טוב, דסטני, בוא נראה מה יש פה למטה במערה בזמן שהקוסם והכהן יוכלו להבין מה קורה. שיעור, אני מנתם אותי ל-identify. אני כבר התחלתי. אוקיי, אז אני אשמור על הקוסם בזמן שהוא עושה את זה. בינתיים... יש פה פינות. בינתיים מגלים את הכוחים ש... שוב, אני קצת נזכר וזה שחקתי בדיאבלו, וזה גם עכשיו להרבה דברים, כמו כאן, של אם הדמויות יכולות ללכת לאנשהו, צריך להיות שם משהו. אפילו אם זה סתם מוזר ולא רלוונטי, צריך להיות שם משהו. כשזה פשוט מוביל, כשזה מוביל למבוי סתום, זה סתם האפן. יש שם אבנים, מה זאת אומרת? יש שם דברים. למה אני לא יכול לזוז? אני לא יודע, אתה מנסה להזיז את כולם בו זמנית, לא יודע. הנה. יכול שאתה מנסה להזיז את עצמך ככה שמלודי תיכנס בקיר, ואז זה לא עובד. הגבישים האלו מגיבים לכל. מגיבים איך? למה שהוא, הם תיבות תהודה. אתה אומר משהו והם חוזרות עליו? והם חוזרים אחריו? מישהו שפה שהוא יודע איזשהו כלי שיש לו איזשהו תיבת תהודה יכול להסביר את זה? גיטרה? גיטרה יש תיבת תהודה? אני לא יודע, לא היית מתכוון לחור שם הגיטרה. לגיטרה יש תיבת תהודה, מה שקורה לך בתוך התיבה יש לך גלים שנמצאים ברזוננס עם התיבה עצמה, שזה מספר גלי קול שונים, וככה הם מוגברים.
No one in this goddamn group knows how to play an instrument? אני הסברתי על זה בצורה פשוטה, ירן. לא, זאת אומרת, זה דברים כמו... זה... שוב, אם כבר ידע מוזיקלי לא רלוונטי, הנה הוא רלוונטי! יפה, יפה. זה הסיבה שאני משחק D&D, ירן. כל פעם אני לומד דברים חדשים על העולם שאנחנו חיים בו. לא על העולם הדמיוני הזה שאנחנו... למען האמת, אני חושב שניקח את הרעיון הזה של למצוא איזשהו משהו קטן בדמות שלא משתמשים בו ולהפוך אותו לעניין העיקרי של המסתורים. אוקיי. טוב. אז רגע, אז מה התשובה ל-identify? ה-identify לא אומר לכם אתה יודע מה? כן, ה-identify יגיד לכם שהשער הזה, המפתח שלו הוא פשוט סיסמה. והוא יגיד לכם שה... מנהירים גבישים האלו הם תיבות תעודה. טוב. אז בוא נצפוק עליי, נראה איך זה נשמע. בום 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 פעם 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 פעם. זה בקושי עושה קול. רגע, פשוט עם האגרוף? עם החרב. האגרוף הוא עם האדמן טיינס גם. זה בקושי עושה קול. אני חושב שאמורים להגיד את הסיסמה והסיסמת תד הד מבעד לגובשים האלה ואז היא פתח, אבל זה הניחוש שלי. לא, אני חושב שכשהיא מרביצה עם החרב שלה, מרביצה עם האגרוף המשוריין, שומעים, אבל זה כאילו זה הכל נעלם במעמקים ומעיט וחוזר. אני אנסה לגעת בזה. אוקיי, זה חלק. לא, אבל אני אעשה יותר חזק קצת עם אגרוף חלש. עם האגרוף שלך זה אפילו יותר חלש ממה שהיא עושה. כזה. אוקיי, אתם רוצים... בואו נראה לכם איך נותנים אגרופים לגבישים אם אתם כבר רוצים. רגע, אבל לפני שאני עושה את זה, האם לפי הידע של הגבישים האלה שווים משהו כספי? קשה להעריך אותם, אבל אלא אם כן הם חומר ממש זול, כנראה שגביש בסדר גודל הזה יביא הרבה. אוקיי, אגב... אתם יודעים שיש כאן פוטנציאל כספי, במידה ואנחנו יכולים להוציא את הגבישים האלה מהקירות. זאת אומרת, גם אם זה קוורץ, זה כנראה מי שרוצה את זה לחומר עבודה. אני רק אומר. יכול להיות, הם יכולים להביא סכום די נחמד בשוק. אוקיי. אגב, אני לא יודע לאיפה זה מעביר השער הזה. אמרנו בעבר שהאידנטיפיי נותן לך את זה? לא, אני חושב שלא. אני אבדוק, אני אגיד לך. טוב, בינתיים אני אנסה לעשות רעש בעצמי, כי הם לא מצליחים לעשות רעש, אני אעשה... איך אתה עושה רעש? עם האגרוף, אני מניח. גם, אתה שומע כזה... אתה יודע שמתכת בתיבת תהודה כלשהי, במיוחד אם היא קשיחה ובנויה ככה, זה ישמע חזק, אבל פה זה נשמע ממש עמום. אוקיי, אני אנסה להוריד את הכפפה ופשוט עם יד חשופה... אפילו יותר חלש. זה בקושי עושה קול. אוקיי, אני אנסה עם האדמן טייט וורפיק. תלגל לי התקפה. היי הופ! לגמרי. לגמרי. אוקיי. אדמן טייט... הנה, יש לי כאן וורפיק. אני מניח שזה זה. אני מניח שאלו המיקומים של אנשים בזמן שהוא עושה את זה, אבל אני אניח שרגנר ימני והוא יעשה את זה מכאן. אל תמתין, אל תברח לי רגע. אז רגנר כזה, This seems like a job for... ו... כן, כזה, אני מתאר לעצמי שזה במיוחד לגמד עובד, זה פשוט יהיה בחגורה, זה כזה שולף את הכלי, נוסף אותו כמה פעמים, וכל המערה מהדהדת. זה
זה לא מגיע לדפנד, אבל לשנייה אתם שומעים את האגן אחרי שזה מתחיל לרדת, אתם שומעים את הצלצול כזה, את הצלצול הגבוה של זה עדיין מהדהד לכם בתוך הראש, ואתם רואים את היצורים בתוך המנהירים מתחילים לזוז ולנוע קצת, כאילו הם בבק את הטנק וכרגע התעוררו, ואז וזה הם נעלמים. אני אשים את סמפל. הם נעלמים מתוך הכבישים, כזה, ופוף פוף מופיעים בחוץ. ופה אנחנו נמשיך בשבוע הבא. הצלחתי! אני יודע מה זה היצורים האלה, אני רצתי אותם מספיק פעמים בתור מפרצות. אתה יודע, לעשות דבר מאוד קשה בשבילנו. הם לא נראים מאוד נחמדים או מרוצים מה שעשיתם כרגע. אל תשכח, זה דימונס, אי אפשר לעשות איתם רידונינג, הם פשוט משתגעים. אבל אני... אוקיי, אבל אני כן אגיד לכם משהו שאני חושב שכדאי שתדעו. אתם יכולים להרוג אותם, אבל זה לא יגיד לכם מה הסיסמה. אפשר לעשות להם בנישמנט, אבל זה גם לא יגיד להם מה הסיסמה. עדיף לעשות להם בנישמנט. כן, אנחנו זה אומר, וזה מה שנעשה. אוקיי. אז זה מה שנעשה פעם הבא? זאת ועוד, בפרקים הבאים. זה כן אומר, כי נגיד, יש את השער של הדרקון, ואנחנו ידענו שזה מוביל לקומה 18. אפילו שאף פעם לא נכנסנו. אז אני קצת אסתור את עצמי ואתען שזה שער עמוק יותר והוא... מורכב יותר ארקנית, וכל מה שהוא אומר לכם זה שהוא למטה. אבל למטה לשאול, זה מה שהם מנסים לעבוד עליך, זה לא למד מייד, זה לגיהנום למטה. לא, זה וורפ גייט, הוא מוביל לתוך המבוך, אבל למטה. חבל, זה היה יכול להיות... חבל, זה היה יכול להיות חתיכת, אתה יודע, קאץ' כזה, זה שער שהדימונס שמו שיראה כמו שער של אליסטר, אבל למעשה מוביל אדמנצ'רים טועים לגיהנום. השער הזה עושה מה ש... השער הזה... המבוך הזה עושה מה שהאליסטר רוצה. אוקיי, fair enough. אוקיי. אני תוהם את יש עכשיו משהו בקאבר ארט שלא נתקלתם בו, אני חושב שנתקלתם בכולם. די בטוח ש... הם היו... זהו, אני חושב שעכשיו אני חושב על זה, לגמרי היו צריכים לעשות את הקאבר של Dungeon of the Mad Mage, של כנראה הלסטר מלפנים, ואולי עוד כמה יצורים חשובים כמו נדרסקל, והמלכה של הדראו, אבל זה צריך להיות ממש אנסמבל קאסט כזה, כמו הסרטים של מארוול, פשוט כל הדמויות העיקריות, נגיד אפילו רק אחד מכל קומה, זה יכול להיות הרבה מגניב. טוב, סיימתי זנת השכל. לילה טוב. לילה טוב.